ערב טוב, בוגרות ובוגרים יקרים, אורחים יקרים, ממש משמח. כן, סליחה. ערב טוב, בוגרות ובוגרים יקרים ואורחים יקרים. זה אירוע קצת שונה הפעם במרכז הספורט, בנושא שהוא באמת מדבר לכולנו, הקשר בין הגוף לנפש והטכנולוגיה. אנחנו מאוד שמחים שאתם כאן איתנו. מי שלא מכיר אותי, שמי סיגלית, ואני ראש ארגון בוגרות ובוגרי האוניברסיטה. ראשית, אני מבקשת להודות לדוברות ולדוברים העיקריים שלנו שלוקחים חלק באירוע הזה. לפאנליסטים, עמית גנור, גל רוטמן, לי סגל ולענבל אורפז מנחת הפאנל, לדוקטור ריקרדו טרה שיגיע עוד מעט ולטל סנונית. תודה רבה. אני מבקשת להודות מקרב לב לשותפים הנפלאים שלנו לאירוע הזה, מרכז הספורט של האוניברסיטה ולמנכ״ל שלה, שחר איילון, להדר גלזר, משנה למנכ״ל מרכז הספורט ולכל הצוות הנהדר, לרבות רונן וניצן. תודה רבה. ואני מבקשת להודות לצוות ארגון בוגרות ובוגרי האוניברסיטה, לאיילת סעדיה, רכזת הניהולית, למתן סגב, לאור מיקוליצקי ולשלי פייגין, ולאוסנת פרויד מהצוות הבית שלנו. תודה רבה. מגפת הקורונה הציבה וחיזקה אצל כולנו את חשיבות נושא החיבור של הגוף והנפש. וההאצה שחלה בעולם הטכנולוגיה אפשרה לקדם טכנולוגיות הקשורות לעולמות הנפש והגוף. הבוגרות והבוגרים שלנו שמובילים בעולם היזמות, כן, עלינו למקום השביעי בעולם של יזמים מגייסי הון על פי מדד פיצ'בוק. אז גם בתחום הזה אנחנו מובילים. אז אני אקצר ואני אזמין כבר לפאנל את הבוגרות והבוגרים מעוררי ההשראה הבאים. עמית גנור, מנכ"לית עמותת עתיד דיאטנית, עמותת הדיאטנים והתזונאים בישראל, בוגרת הפקולטה לרפואה ובית הספר לחינוך באוניברסיטת תל אביב. בבקשה. גל רוטמן, מייסד שותף ומנכ"ל סנסי, בוגר הפקולטה למדעים מדויקים והפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת תל אביב. בבקשה. לי סגל, מייסדת וחברת הנהלה ב-Day 2, בוגרת הפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב. ומנחת הפאנל, ענבל הרפז. ענבל יועצת חדשנות אסטרטגית, מייסדת אישה בהייטק, חוקרת אורחת ב-INSS, בוגרת הפקולטה לאומנויות, הפקולטה לניהול והפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת תל אביב. בבקשה. ערב טוב. טוב, חשבתי שאולי לפני שאנחנו נתחיל ונדבר, אז קצת נכיר את מי שנמצאים איתנו. אני רוצה שלוש שאלות קצרות לשאול אתכם בהרמת יד. מי מרגיש שבזכות, מרגישה שבזכות או בגלל הטכנולוגיה אתם עושים יותר ספורט בהרמת יד? אוקיי, ציפיתי ליותר. וואו, זו הייתה השאלה הקלה. מי מכם מרגיש שבזכות או בגלל הטכנולוגיה הוא ישן או ישנה יותר טוב בלילה? אחת, שתיים. להפך יש פה. אחלה, התחלנו טוב. והשאלה האחרונה, מי מכם מרגישה שבזכות הטכנולוגיה אתם יותר רגועים? אפילו לא אחד, אחד, שניים, שלושה. אוקיי. מעניין. טוב, אז כדי להכיר אתכם, פאנליסטים יקרים, אני רוצה לשמוע מכל אחד, למעשה אחד ואחת מכן, איפה פוגש אתכם המשולש, שזה בהחלט ככה, עשו לנו שילוב מאוד מעניין בכותרת של הפאנל הזה, יש לנו את הטכנולוגיה, יש לנו את הנפש ויש לנו את הגוף, אז אני אשמח לשמוע מכל אחד מכם איפה זה פוגש אתכם, וככה נלמד להכיר אתכם. אז גל, פה תתחיל בבקשה אתה. לא. עכשיו? אחלה, אז קודם כל תודה רבה וכיף להיות פה. נראה לי אני הבוגר הכי צעיר, אז כיף גדול. הקשר שלי, אז נתחיל באמת מהאוניברסיטה פה, אני בוגר של תואר בפיזיקה וכלכלה,
היינו שניים כאלה במחזור, ונראה לי שעצם זה, עצם התואר הזה, מגדיר את הקשר בין במהות שלי, בין מדעים מדויקים לבין מדעי החברה, או תחומים קצת יותר רכים. ואני חושב שגם לאורך איך שאני מתנהל בחיים, אני עושה הרבה מאוד ספורט, רץ, מרתונים, מתאמן, צופה, מונדיאל, שעכשיו אנחנו פה ולא רואים את המשחק, אבל זה צד אחד של החיים, והצד השני זה באמת יותר קשור במדע וטכנולוגיה, וככה גם הקמתי את החברה שלי היום, את סנסי, שבעצם מביאה לזיקוק את הקשר בין הצד של הבריאות, כושר. ספר בקצרה איך? מה שאנחנו עושים, אנחנו למעשה מפתחים טכנולוגיה של עיבוד תמונה שיושבת על המצלמה של הטלפון. אני אזרוק כמה buzzwords, אני מצטער על זה מראש, אבל של computer vision ו-AI שיושב ב-edge של המצלמה של הטלפון ויודעת לזהות פעולות של אנשים בזמן אמת, הפעולות הפיזית שלהם, ולייצר איתם אינטראקציה בזמן אמת על הפעולות שלהם. לדוגמה, אם בעולמות של שיקום, פיזיותרפיה, פעילות ספורטיבית, פיטנס, ובעצם יודעים לתקשר איתם בזמן אמת. ממש אפשר לחשוב על סוג של מאמן או פיזיותרפיסט שנמצא איתך בחדר, דרך המצלמה של הטלפון, והכל בצורה אוטומטית. וזהו. היום אנחנו משרתים מעל 500,000 אנשים בעולם, ועושים לעשות דברים מעניינים. מעולה. אז תודה, גל. עמית, נעבור אלייך, כי כשאני שמעת דיאטנים, תזונאיות, זה ככה נשמע לי, אני נכנסת לדיאטנית, היא נותנת לי דף כזה נכון של פעם, עם הוראות, איפה הטכנולוגיה? שלה באיזה צבע הדף? סתם, אני צוחקת. אוקיי, אז אני באמת דיאטנית, וטוב שהזכירו לי פה שאני גם בוגרת חינוך, כי שכחתי כבר, זה היה מזמן. אבל באמת, את התואר שאני עשיתי פה בבית ספר רפואה, בתחום בפיזיולוגיה. אז אני דיאטנית קלינית כבר 30 שנה, והיום אני מנכ"לית של עמותת הדיאטנים בישראל. עמותה כוללת משהו בסביבות 2,000 חברים, דיאטנים ודיאטנות, מכל הדיציפלינות שאתם מכירים, מכל ההתמחויות, אם זה דיאטנים ילדים, ואם זה פגים, ואם זה גריאטריה וסוכרת וספורט, ומשהו כמו 30 התמחויות, עדיין זה לא רשמי שאנחנו מומחיות בזה, אבל זה בתהליך. ואנחנו בעצם באמת, אולי נדבר אחר כך באמת על הנגשת איך אנחנו מתחברות הדיאטניות לטכנולוגיה. את ככה, כשדיברנו לפני, דיברת שדיאטנית באה ואת מקבלת דף נייר וכן הלאה. אז נכון שהתזונה, הדיאטניות נמצאות היום בכמה מקומות. אחד בסקטור הציבורי, שזה קופות החולים ובתי חולים. אחר כך גם בסקטור הפרטי, בתעשייה, באקדמיה, בכל חדרי הכושר וכן הלאה, יש היום דיאטנים ותזונאים, זו אותה מילה דרך אגב. ואנחנו מתחברים היום לטכנולוגיה, נכון שהיא באמת לא היום חוצה את הקו, היא נמצאת בכל הקופות ובכל המקומות האלה, אבל כשאני הייתי דיאטנית בכללית לפני 20 שנה, לא היה מחשב, אז את יודעת, יש לא היה תיק, היה תיק רפואי שהוא היה נייר. אז היום יש התקדמות, לא בכל הקופות. אם תרצה, ניגע בזה כבר עכשיו, איך אנחנו כן משתמשים בטכנולוגיה. היא לא ברמות כאלה כמו שגל דיבר, אבל בהחלט יש דברים שהם קשורים לאפליקציות שאנחנו משתמשים בהם, קשורים לכל מיני הנגשה של גם פייסבוק וגם האינסטגרם ופודקאסטים שאנחנו מנגישים ידע כעמותה. בכלל, וכל אחד באופן פרטי, מנגיש ידע ברמה הטכנולוגית, שאפשר באמת לרכוש אותו בכל מקום. ואני רוצה פה לומר שאם כבר אנחנו מדברים בהנגשת ידע, ידע מקצועי, נורא חשוב לזכור מי עומד מאחורי אותו הפלטפורמה. אנחנו כעמותת הדיאטנים, אתם יודעים, דיאטנים, תזונאית, אין את זה באוניברסיטת תל אביב, דרך אגב, אין כזה חוג, יש את זה רק ב5 מקומות אחרים במדינת ישראל, אבל יש הרבה מאוד אנשים שהם מתחזים לדיאטנים, יש הרבה אנשים שהם לא בדיוק דיאטנים, כל מיני יועצי תזונה. זה לא המקצוע, ולא תמיד המידע שהם מנגישים לקהל רחב הוא מידע מהימן. אז צריכים ככה לזכור שעם כל התפתחות של הטכנולוגיה, אז כל אחד שהוא פעם עשה איזושהי דיאטה והפך להיות איזה גורו, עשה מה שנקרא פילטר באינסטגרם, הפך להיות גורו, ולא כולם אנשי מקצוע, וזה, אני מטריעה, ואני אומרת שזה מסוכן.
אני חושב שהשיחה איתך בכלל תהיה באזורים של היתרונות והחסרונות שאנחנו פוגשים בטכנולוגיה. לי, ספרי לנו אצלך איפה פוגשת המשולש הזה של תזונה, סליחה, נפש, גוף וטכנולוגיה. כן, אז טוב, אני רק משפט על day two, תזונה מותאמת אישית מבוססת על חיידקי המעי, לניהול של הסוכר בדם, בעצם מטרה היא לשמור על סוכר מאוזן בדם, ככה יצאנו, במקביל אספנו הרבה מאוד ידע על חיידקי המעי, שזה החלק, אני אגיד, יותר מעניין. לא שומעים אותי? שומעים? יש עכשיו יותר טוב? קראי, החלק של חיידקי המעי. אז הטכנולוגיה פוגשת אותי בזה ש... אולי עוד משפט בכל זאת איך זה עובד למי שלא מכיר, כי זה בכל זאת משהו אחר. אין בעיה. אז מה שדייטו עושה כבר, לא יודעת, 6 שנים, 7 שנים, זה בעצם מאפשרת לאנשים לבדוק דגימה של חיידקי המעי, לאסוף בדיקות דם נוספות, ובעצם בעזרת Machine Learning, סליחה על הבאזוורד. למידת מכונה. אלגוריתם חכם שיודע לרוץ על כל הנתונים, ובנינו מודל שיודע לחזות את תגובת הסוכר בדם למזונות. אז לא צריך לבדוק את זה בדיעבד, צריך פשוט לבדוק באפליקציה, ולהגיד מה אני יכול לאכול בשביל לא להקפיץ את הסוכר שלי בדם. זה המטרה, מבוסס כמובן על מחקר של מכון ויצמן, פרופסור אירן סגל ופרופסור אירן אלינב, שאנחנו בעצם השמשנו את זה. אפשר, זה נמצא בישראל, במכבי לסוכרתיים, בכללית בצורה לכל העולם, לכל המשתמשים, ובעיקר הפעילות שלנו היום היא בארצות הברית, עם גופי חברות ביטוח אמריקאיות ועובדי מעבידים גדולים שמבטחים את העובדים שלהם, כשזה מיועד לאנשים עם סוכרת ומחלות מטאבוליות. זה לא כזה, בוא נרזה 4 קילו. אז אני אומרת, בכל פורום, זאת לא המטרה של האפליקציה. או בכלל של הפתרון. אז איפה זה פה, זה דייטו. איפה זה פוגש אותנו? טכנולוגיה בכלל, כי אף אחד לא יודע מה זה חיידקי המעי, עד שלא הגיעו הטכנולוגיות שידעו לרצף את ה-DNA של, בכלל, של חומר. התחילו עם הפרויקט הגנום האנושי, מישהו שם חתיכה של צואה וגילה עושר רב של חיידקי מעי, ומשם התפתחו הרבה מאוד מחקרים. עמד הסוכר הרציף שאנחנו משתמשים בו. אי אפשר היה לדעת, אנשים דקרו את האצבע, אבל בעזרת טכנולוגיה יכולנו עכשיו לבצע מדידות רציפות של סוכר, לאסוף נתונים על אנשים ולבנות בכלל איזשהו אלגוריתם חכם. אז טכנולוגיה בכלל מאפשרת בעיניי היום קפיצת מדרגה ללמידה על הגוף שלנו ועל התגובות שלו, וזה פותח את הקר הנרחב הזה. איפה הנפש פוגשת אותנו? זאת שאלה טובה. חיידקים מחוברים כמובן למחלות נפש היום. רואים דפוסי חיידקי מעי שונים לאנשים עם דיפרסיה, לאנשים עם דיכאון, לאנשים עם אלצהיימר וכל המחלות הנוספות האלה. הטיפול כמובן הוא עוד רחוק, אבל כבר רואים את ההתקדמות בעניין הזה גם. אני חייבת להתפרץ. אישרת לנו במייל, נכון? אמרתי להם שזה הכי מעניין שהם מתפרצים, יש שיחה, מגיבים. אז תשאלי, שאלת השאלות שהייתי שואלת עכשיו את לי, זה, אז איך משפיעים על המיקרוביום? איך עושים אותו אביוזי? איך עושים אותו בריא יותר? ואין לכם, ואין לברירה, ואני צריכה להגיד שגם התזונה נורא חשובה. אז לכן פה אנחנו כדיאטנים באמת נכנסים לכל העולם הזה של המיקרוביום, שהמחקר הוא באמת מרגש מאוד, וכמו שלי אמרה, מוצאים את הקשר גם במחלות נפש, ובדיכאון וכן הלאה. אבל שאלת השאלות היא באמת איך את משפיעה עליו. זאת אומרת, חוץ ממים, אוויר, אנטיביוטיקה, אז גם התזונה, אבל זה אולי אחר כך אם תרצי, אז נדבר קצת. בסדר גמור. אני רוצה קצת לאתגר אתכם, ולמשוך אותנו כן רגע לאזורים של, של הנפש, כי הרבה פעמים שאנחנו מדברים על טכנולוגיה, ועל נפש, אז אנחנו מדברים על ההתמכרות לדופמין, אנחנו מדברים על הפומו שעשה לנו חרדה ודיכאונות, שאנחנו רואים אנשים ואיך הם חיים את החיים שלהם ברשתות החברתיות, ואיכות השנה שנפגעת מהמסכים, והמון המון המון סכנות. מהמקום שבו אתם נמצאים, אתם רואים גם זוויות חיוביות לשילוב הזה של טכנולוגיה ובני אדם? אז אני... אז אצלנו לגמרי כן, אני חושב שההתחלה לזה כמובן הייתה בקורונה, שכולם הכי התבודדו ולא היה כל כך אפשרויות,
אז אצלנו ראינו את זה בצורה מרתקת, כי כולנו מכירים את השימושיות שעלתה בזום או בפתרונות וירטואליים אחרים. ומעבר לזה, אנשים היו בבית, לא יכלו לעשות לא פעילות ספורטיבית בשום מקום, לא יכלו ללכת למרפאות שהם רגילים, לא היו יכולים לקבל את השירות הפיזי שהם רגילים אליו. ולמעשה פתאום עם המפגש עם הטכנולוגיה שלנו, במקרה שלנו של סנסי, אנשים פתאום קיבלו אינטראקציה שהיא לא אנושית, אנחנו גם לא באים להחליף את ה... דיברת פה על הגורם המקצועי, אנחנו לא באים להחליף את האיש המקצוע להפך, אלא לתת לאיש מקצוע פלטפורמה דיגיטלית לעשות את זה בסקייל רחב יותר. שלי בעצם איש המקצוע במקרה שלכם זה פיזיותרפיסט? אז תלוי, אנחנו עובדים בהרבה מאוד מגזרים, אז יש לנו פיזיותרפיסטים, יש לנו מאמני כושר, יש לנו רופאים, יש לנו פאנל מאוד רחב. עכשיו איזשהו ניסוי קליני, דיברתם פה על הניסויים הקליניים, אנחנו מבצעים ניסוי קליני עם איכילוב, אוטוטו מתחילים אותו, אז זאת אומרת יש ולידציה קלינית גם לפתרונות הטכנולוגיים, דבר לחלוטין מאוד מאוד חשוב, אתה לא יכול לקחת אחריות ולהגיד שהטכנולוגיה היא הכל, אבל פתאום עם הממשק של הטכנולוגיה שמתקשרת עם האנשים בבית, אנחנו ראינו באופן ממש על הנתונים, את אחוזי השימוש עולים פי 2 ופי 3 ופי 4, אנשים שפתאום עושים אינטראקציה עם הטכנולוגיה, הם מקבלים משוב על מה שהם עושים, הם צוברים את המידע שלהם, אני לא יודע כמה אנשים פה הולכים שעונים חכמים, או מנסים להשלים את העיגולים באייפון שלהם עם הצעדים. בוא נעצור ונשאל, כי זו שאלה שגם אותי מעין, כמה מכם משתמשים באפליקציות, לעקוב אחרי ריצות, לעשות יותר ספורט, שעונים? יפה, נראה לי מכל השאלות ששאלנו, יש לנו פה הכי הרבה הענות לזה. אז הנה, יש פה קהל פוטנציאלי, לקוח פה, אז עכשיו אני אדבר יותר. יאללה. אני צוחק, אז אנחנו למעשה מנסים באמת להביא שכבה נוספת, שקשורה ממש לתנועות הגוף, לתנועות הפיזיולוגיות, ולא לתנועות שהיום השעונים, הצמידים יודעים לאסוף, ובגלל שאנחנו רואים באמת את האדאפשן המאוד רחב בעולם, אז פתאום שכבה נוספת של מידע שנוצרת ואינטראקציה, ממש מוסיפה גם מוטיבציה עניינית, זאת אומרת, אתה עושה פעולה ומישהו מגיב לך בזמן אמת, מייצר הרבה מאוד מוטיבציה, ולכן אנחנו לגמרי רואים את התרומה החיובית של הטכנולוגיה, גם בהיבטים האלה של הנפש. אני חושבת שהקורונה באמת הייתה טריגר לא נורמלי, להבין כמה שהטכנולוגיה היא קריטית, כי אנחנו יודעים שאנשים היו בודדים, והבדידות עשתה מחלות, ולכן, לפחות ברפואה, ואחד המרכזים שעשה את זה בצורה הכי מרשימה, זה בית חולים שיבא עם הטלמדיסין שלו, שטיפלו גם בחולים בקורונה, דרך אגב דרך בשלט רחוק. הדיאטנים כולם קיבלו אישור, זאת אומרת, עבדנו בזום, גם במרפאות קופת חולים. יש איזה יתרונות וחסרונות, זאת אומרת, היתרון הגדול שלא לא מפסיקה טיפול, מטפלת באנשים גם בזום. החיסרון הוא שבאמת הקשר האישי ויצירת האימון וכל מה שקשור בטיפול תזונתי לפחות הוא הרבה פחות, הוא יותר קשה. אני חושבת שעד היום אנחנו משאירים הרבה מאוד דברים שנשארים לנו טוב, כל מיני פגישות וכן הלאה, חסכנו הרבה זמן. וגם ברפואה יש היום תורים טלפונים, ברופאי המשפחה, לא יודעת אם היית לאחרונה, תוכל לבחור תור. אני ביום רביעי תור. טלפוני? האמת היא שלא. אני מעדיפה את המגע האישי. זהו. אז יש לזה יתרונות, אז הטלמדיסין והזום וכל הישיבות האלה באמת עשו. את שאלת על פומו, על דברים בכלל קצת יותר מעולמות אולי של הצעירים, בתור אימא לילד בן 24, שמתמודד עם ניסיון לצאת מההתמכרות הזאת של באמת של הפומו והרשתות החברתיות, אין ספק שזה בעייתי, זאת אומרת אין ספק שזה בעייתי, אני חושבת שמילת המפתח זה באמת המידתיות והיכולת לא להיכנס להתמכרות הזאת, דיברת על התמכרות. יש בזה התמכרות, אין ספק, ופה זה החיסרון עם התשובה. לא, אבל רוצים דווקא לדבר על הצדדים החיוביים הפעם. כי באמת, על הצדדים השליליים אנחנו שומעים הרבה, בואו רגע נסתכל מה כן, למשל בתחום שלך, אז דיברת על הטיפול מרחוק. טיפול מרחוק הוא מצוין. כל ההרצאות, כל הכנסים המקצועיים שלנו היו בזום, היו בוובינרים, אנחנו התחלנו בעמותת עתיד, למשל, אנחנו עברנו את כל הקורסים בתוך שבוע לקורסים בזום או בוובינר, אחר כך היו הרצאות וובינר, זאת אומרת, לא התנתקנו בגלל המצב, בגלל המגפה, לא התנתקנו, וזה באמת בזכות הטכנולוגיה, בלעדיה היינו בודדים ומסכנים, אז סך הכל אין ספק שזה רק עזר לנו.
רוצה להוסיף עוד זווית חיובית? זהו שאני, וואי וואי, אני מתקשה קצת. חייבת להגיד, אני יושבת פה, אני אומרת, תחפשי זווית חיובית, תחפשי, לא חייבת להיות, יכול להיות. ברור שיש, אני אומרת בראש ובראשונה המדידות, אוקיי? כאילו, אני חושבת שלמצוא את הפתרונות, הטכנולוגיה מאוד עוזרת. אבל הייתי שמחה דווקא לקחת את זה למקום, כשתתני לי את השלילי, אז אני תפני אליי. לא, זאת אומרת, אני באמת חושבת שאני רוצה להגיד שהרבה פה מהשיח הוא בסוף לא על הנפש, וזה כנס בסוף של חיבור לנפש, לא חיבור לגוף שמשפיע על הנפש רגע, אלא על הנפש באמת. אז אני יכולה להגיד שאצלנו, עם כל מדידות הסוכר והכל, אנחנו רואים, ויש לי כבוד לתזונה, אף אחד שלא יתפוס אותי, תזונה זה מאוד מאוד חשוב, במיוחד לאזן סוכר והכל. היה לך סיפור מאוד מעניין, אם את רוצה לשתף אותו. אבל בסוף, כן, בסוף צריך לזכור, יש לי איזה סיפור כזה, שהאפליקציה שלנו הייתה הרי חיזוי של הסוכר. אז בתקופות ראשונות הייתי מדי פעם מדביקה לי איזה מד סוכר, תליברה, או כן, ובעיקר בשביל לראות את הלימה של האלגוריתם לתוצאות. אני בן אדם בריא, אני לא סוכרתית או טרום. והלכתי לפגישה עם משקיעים, סטארט-אפ, כל היום גייסנו כסף, והדגמתי איך זה נראה, והסוכר שלי היה 160. עכשיו, 160 לבן אדם בריא זה המון, אוקיי? לא מגיעים לגבעים כאלה, ואני אומרת לעצמי, מה זה? למה? מה אכלתי? ועוד אכלתי לפי אפליקציה, אלוהים יעזור. פעם שנייה שזה קרה, הבנתי שזה הסטרס, והתחלתי קצת להיכנס לתוך העולמות האלה, ואין ספק שהסטרס הוא קילר. הוא קילר, לדעתי היום, אחד הכי משמעותיים שיש, מבחינת הנזקים שהוא עושה בגוף. ואז הגיע הזמן לדבר שנייה אחד על הטכנולוגיות שמרגיעות אותנו, אוקיי? וזה באמת, יש לזה פן חיובי ופן שלילי. כי בסוף אנשים עברו מהיכולת to be, סליחה שנייה לפלצנות, הם הפכו להיות מ-to act, הם צריכים לעבור להיות ב-to be. כמה אנשים באמת מצליחים במשך היום פשוט לשחוט ברגע שבו הם נמצאים. הנוער שלנו בוודאי שלא מסוגל לעשות את זה, מבוגרים איבדו גם את היכולת איפשהו עם כל ההסחות, ואני רואה לפחות בארצות הברית, כנראה שגם בישראל, באמת התחילה תנועה שלמה, של כל מה שקשור למנטל הלף, בעזרת אפליקציות, כי כאילו אי אפשר להגיד, אוקיי, תתנתק מזה לגמרי. אבל Headspace, Apple Call, Calm, יש המון אפליקציות שעוזרות לאנשים לעשות מדיטציה. עכשיו, מה זה מדיטציה? זה אומר, בוא, תהיה פה ברגע, תפסיק לחשוב מה אתה מפסיד. בעיניי, המפתח לבריאות אמיתית, שוב, כמובן תזונה וזה, שאף אחד לא יגיד שאני שוחקת את העולמות, כמובן הברורים, וספורט, אבל תמצאו את הדרך להרגיע כל יום, וזה בקטנות, זה אפילו עכשיו עם כל הלחץ, אני אמרת לעצמי, שבי פה, תהי פה רגע, כי זה טכניקה, ואפשר ללמוד אותה. אז אני רוצה להוסיף שלמשל ביופידבק, זה טכנולוגיה שמתעסקת בדיוק בלהוריד סטרס, והיא עוזרת, דרך אגב, ביתר לחץ דם, זאת אומרת, זה מוכח, זה מול, וזה מול טכנולוגיה, את יושבת מול מחשב, עושה את הנשימות, בדיוק מה שלי אומרת, תהיו רגע כאן ועכשיו, תהיו מיינדפולנס. יש לנו הרצאה על זה, לא? כן, אני מרימה לו. זהו, אנחנו מרימים לו. אנחנו לא יודעים אם הוא הגיע, הנה הוא הגיע, הדוקטור. אז אנחנו מרימים לו, אבל גם יש אפליקציות שבאמת, זאת אומרת, גם הטכנולוגיה פה, וביו-פידבק הזאת, זה כבר ישן יחסית. אז אין ספק, אני מסכימה מאוד, אבל אני חייבת ליתרונות הטכנולוגיה, אז אפשר לעשות יוגה ואפשר לעשות מדיטציה גם בזום. אני הייתי בארצות הברית לפני הקורונה, ונכנסתי שם על החדר כושר, ואחר כך חזרתי לארץ, ואותה מורה שכל כך אהבתי, המורה היפנית שלי ליוגה, עשתה בזום, וחוץ מהשעות שקצת היו בעייתיות, אבל המשכתי גם בזום את היוגה. אז אפשר לעשות גם יוגה ומדיטציות, ואת כל הדברים האחרים, אפשר גם בזום. הכי טוב, זה פנים מול פנים, אבל אם אין ברירה, אז בהחלט זה... פשוט אמרו לו לחזור על הדברים שלכם, זה לא שלא הסכמתי עם מה שאמרתם קודם. אוקיי, בסדר. פשוט רציתי למצוא עוד. אני אגיד שמי שמאוד חסרה לי לשיחה הזאת היא על הסטרס והמיינדפולנס והדברים ביחד, זו פרופסור שרון טוקר מהבית ספר למנהל עסקים, שזכיתי להיות סטודנטית שלה, שהיא בדיוק חוקרת את ההשפעות האלה, של איך הלחץ בעבודה והסטרס משפיעים על הבריאות שלנו, ובסוף באמת המענה המשמעותי שגם היא מציעה מהצד הניהולי,
זה העולמות האלה, של לעשות ספורט ומיינדפולנס והפעילויות האלה. אז אנחנו ממשיכות להרים ולהכין את הקרקע להמשך. שניכם התייחסתם לשינויים של הקורונה. אני רוצה רגע כן להרחיב את הנקודה הזאת, לי את לא התייחסת, אז בואי תראים לך, יש עוד מה להוסיף. כי באמת, בהרבה תחומים טכנולוגיים, שאנחנו מסתכלים על כל מיני זוויות שקשורות היום לעולם העבודה ולבכלל, הקורונה היא מאוד האיצה תהליכים. כלומר, גם דברים, אפשר לעשות גם קודם כל מיני טיפולים בזום, נכון? את יכולה להיפגש לצורך עניין תיאורטית עם הרופאה שלי בזום או בטלפון גם קודם, זה לא כל כך קרה, למרות שהטכנולוגיה הייתה זמינה, ובעצם הקורונה פתחה את הדלת, ובין אם זה דברים כאלה, או בעולמות אחרים, נגיד עבודה מרחוק, נכון, שפתאום התחלנו לעבוד מהבית. בעולמות שאתם מסתכלים עליהם, בנוסף לשתי נקודות שכבר התייחסתם אליהם, איזה שינויים אתם רואים? שהקורונה הכניסה, האיצה, דברים שכבר לא יחזרו להיות אותו הדבר? כן, אז חד משמעית, אני שוב, אני מסתכלת על השוק בארצות הברית, אני חייבת להגיד שהשוק בישראל הוא צעד אחד לפני כולם תמיד היה בעולם הרפואה. אוקיי? כי הפתרון שלנו ב-Day 2 היה fully online כבר קודם בישראל. בארצות הברית זה לא היה המצב איך שהגיעה הקורונה, גם שם אני חושבת שהקפיצה מאוד משמעותית נעשתה לרפואה מרחוק, עם סבסוד של קופות החולים, החברות בביטוח והכל. אז אין ספק שברמה הטכנולוגית קפצנו קדימה, ואני גם עשיתי יוגה בזום, וזה באמת היה מדהים. אני חושבת שזה עזר, בתקופת הקורונה זה עזר לשמור על שפיות, כי אם אתה סגור בבית ומנותק, אז כולנו עשינו ליל סדר. אבל, זה נכון, זה עזר, אבל קורונה חלפה מהעולם, ואני חושבת שהקורונה, ודווקא העובדה הזאת שהתנתקנו ושמנו את עצמנו מול מסכים, היא עשתה מאוד רע להרבה מאוד אנשים. אנחנו רואים בעבודה, למשל, שעברנו לעבוד מלא מהבית, ועכשיו כל הזמן מנסים להחזיר עובדים חזרה. זה מצד אחד מאוד לא פשוט להחזיר אותם, כי אנשים רוצים, התרגלו לנוחות של לעבוד מהבית. מצד שני, הקשר האנושי, שהוא הלך לאיבוד. שזה בסוף הנפש, אנחנו חוזרים למשולש הזה. זה בסוף הבדידות, זה בסוף, יודעת, את מסתכלת על הילדים, ויש לי מתבגרים בבית, אני רוצה להגיד לצערי, אבל זה לא נשמע טוב. ובאמת, נכנס לתיכון, בקורונה, גם ככה קשה להתחבר לחברים חדשים. היו שנים מאוד מאוד קשות לבני הנוער, למשל. אז צריך לצאת מזה עם היתרונות, אבל אנחנו חייבים לזכור שבסוף זה חוזר שוב לטובי שלי, ולא רק... לא רק הכל מאחורי המסכים והכל מאחורי תקשורת כזאת שיותר קל לנו לכתוב. עכשיו, זה כבר התקדם, כן? אין, זו מלחמה קצת עבודה לבני נוער, אבל צריך לנסות לפחות להיות נוכחים ברגעים מסוימים. זה מאוד עוזר. אז אני, אם אני יכול להתייחס, ודווקא פחות להסתכל בזווית הזאת, אלא בזווית אחרת, אני חושב שמה שזה יצר, זה יצר מציאות חדשה, שהיא מעבר לכמובן שלקחה אותנו קדימה, כמו שתיארת, אבל אני חושב שדברים שהם... יצרו את הסטנדרט החדש, היום הם פשוט סטנדרט. ודווקא העניין של לעבוד מהבית, אז הרוב עובדים במודל ההיברידי לצורך העניין, של מספר ימים מהמשרד, משרד עם מספר ימים מהבית. ופתאום זה מייצר דווקא בעיניי קרבה הרבה יותר קרובה לנפש, אנחנו, אני ואשתי הורים צעירים, אז פתאום יש גם לי וגם לאשתי את היום מהבית שאנחנו עובדים, היומיים מהבית, וזה פתאום יום שאתה יכול להוציא מוקדם מהגן ויכול להיות אחר הצהריים בבית. וזה משהו שכנראה לפני 3 שנים לא היה קיים, כי היית הולך מהבוקר עד הערב למשרד. אני חושב שדווקא השינויים האלה, אם אני מסתכל מה כן קירב לנפש, אז פתאום זה יצר הזדמנויות, או על היכולת לעשות עסקים בעולם הגלובלי, אז אם פעם ברור שהיית צריך להיות על מטוס כל היום, או לגור שם, אז פתאום היום אתה יכול לעשות הרבה מאוד עסקים פשוט מהזום. אין ספק שיש לזה את המגע האנושי, וללכת ולפגוש את האנשים, ואני חושב שדווקא הדבר הזה שקידם אותנו טכנולוגית, מאפשר לנפש דווקא להתפנות לדברים שהם יותר, כמו שתיארת אותם, שהם ה-face to face או ה-to be, ויצרו בעצם יותר זמן. אז אני חושב שזה קידם אותנו בהרבה מאוד דברים, גם בהיבט של הנפש, וזה הזווית שלי לפחות על הסיפור הזה. לא, זה הזווית של רוב האנשים. ואהבתי שבסוף שניכם חזרתם הביתה ולאישי, ולא לתעשיות שאתם מסתכלים עליהן וחלק מהן. שזה גם מעניין בפני עצמו. כן.
לפני שנמשיך, אני רוצה לראות, יש שאלות מהקהל, דברים שאתם רוצים לשאול? כן, נחזור, זו לא כך הייתה שאלה, זו הייתה יותר התייחסות, הייתי אומרת, שלמעשה שיש שם יותר תשטוש של הגבולות, שזה חיסרון. תודה. ניקח שאלה, כן? בואו נאסוף נראה לי שאלות רגע, ואז נגיד, יש לנו 5 דקות קיבלנו, אז נאסוף קצת שאלות, ואז, כן. כן, אז דבר ראשון, בתוך האלגוריתם עצמו יש פיצ'רים, והפיצ'רים החזקים ביותר הם אלה שנקלטים. זאת אומרת, נאסף המון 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 מידע, בסוף מוצאים סיגנלים ובהם משתמשים, אז נאספים המידע הזה שאת אומרת, הוא כבר בתוך האלגוריתם. מה שיותר חשוב, אבל אני מזכירה למי שלא יודע, שדי טו היא לעולם לא הייתה, בוא נזרוק אפליקציה על מישהו, ושם זה ייגמר. זה לא היה הוויז'ן שלי לעולם. ותמיד זה לווה בתמיכה כלשהו של, לקח לי הרבה, לא יודעת, שנה פלוס, שנתיים, לשכנע את כל הדיאטנית בישראל שאני לא נגדם, ואני בסך הכל נותנת להם עוד כלי, בסוף הצלחתי. אבל בסוף יש שם בן אדם נוסף שעומד ומסתכל עלייך, ובארצות הברית במיוחד, זה כבר קבוצות שעושות את זה, זה קומיוניטי שלם שתומך, ושם הדברים האלה יותר נכנסים. כי בסוף אני יכולה לתת לך את כל המזונות עם ההתאמה לסוכר דרך האפליקציה. השכבה הנוספת שהיא מאוד חשובה, קיימת דרך זה שזה עובר דרך האנשים בסוף. אני אגיד עוד פעם אחד, קומיוניטי ואנשים וכמה שזה חשוב, בסוף הקבוצות והתמיכה של דיאטנית או של קואץ', הלס קואץ', אני לא מסכימה פה עם עמית, צריך להיזהר מי נותן את ההמלצות, אבל אנשים רבים יכולים לתמוך בך, הם לא יכולים. כל מיני סוגים. זה בעצם מה שמאפשר את ההסתכלות הספציפית. אני מאמינה במודל היברידי. לא רק טכנולוגיה, אלא היברידי. זאת אומרת, זה קצת כמו החנויות האוטונומיות, נכון? לא נהפוך אותן לטכנולוגיות לגמרי, אלא היברידי. זאת אומרת, הקומפוננט הזה בשביל איך הוא חשוב? מאוד תמיד היה. תודה רבה. אני רוצה להוסיף מילה, אולי התכוונת, ואני יודעת שיש היום מחקר שרת, את בטח אולי מכירה, שנקרא 10K, שהוא בעצם אוסף, את מדברת על באמת כל מיני פרמטרים, את שם, אוקיי, אז את יודעת. הכוונה באמת לאסוף פרמטרים עצומים, וכאילו בלתי קשורים, באמת לנסות ולפתח אלגוריתם, לראות כל מיני הקשרים שבכלל הם לא הגיוניים ולא רגילים, נכון, personalized medicine, נכון, לגמרי. תודה. יש לנו עוד שאלה? סגרו לנו את האור. טוב, אז... לא, רק שסגרו לנו את האור. לא, אנחנו, אני חושבת שרוצים שנרד מהבמה. אנחנו צריכים לרדת, אז אנחנו נעשה סבב של שאלת סיום. ביקשתי מכם לבוא עם טיפ
למשתתפים כאן שקשור למשולש שדיברנו עליו, של הנפש, של הגוף, של הטכנולוגיה, כדי שנרגיש שיצאנו עם משהו שימושי מכאן. האמת חשבתי נורא הרבה איזה טיפ. אני חושבת שבאמת הטיפ היחידי שאני יכולה לתת זה בקטע של באמת לקחת הכל בסוג של מידה, זאת אומרת, יש יתרונות וחסרונות לכל דבר. אז גם התזונה היא במידה, וגם הטכנולוגיה במידה, וגם הספורט במידה, וכאילו משהו כזה מאוד, מאוד, מאוד ממוצע, ולא ללכת שום דבר שהוא רק טוטלי, לא רק טכנולוגיה, ולא לפחד מטכנולוגיה, ולא לפחד רק מדברים אחרים, באמת למצוא איזשהו מלאנש כזה, איזשהו שיווי משקל, יודעת, בלנס, זאת המילה, בלנס בין כל הדברים, שיכול להביא אותנו לעבוד היברידי, זה טוב, לעשות ספורט זה טוב, אבל כל ככה במינון נכון. לקבל המלצות תזונה, המלצות תזונה, עם האפליקציה של סוכר, זה טוב. אז אני אעשה בקצרה, אני חושב שהטכנולוגיה היא תמשיך להתקדם, וזה אני חושב שאני אומר את המובן מאליו, ולכן אני חושב שהדבר הכי חשוב זה דווקא מה שאת שאלת, האזור של הפרסונליזציה. ובסוף כל מי שהצביע שהולך עם שעונים חכמים או דברים כאלה, בסוף העתיד בטכנולוגיה איפה שהוא פוגש אותנו זה הפרסונליזציה, ומה אנחנו יכולים לקחת מהטכנולוגיה שמתאים אלינו. לא צריך לאמץ את כל הדברים, אבל בדברים שיכולים לשפר אותנו או לעזור לנו או לתרום לנו, אז אני חושב שלא צריך לעצום עיניים, אלא להפך, לקבל את זה ולהבין מה, לנתב את זה למה טוב עבורנו, כדי לשפר כל אחד ואחד מאיתנו. ואני אסיים בסיפור אישי שיסביר את הכל. כשהתחלתי את דייטו, זה למי שלא היה מנכ״ל, זה לחץ שהוא גדול מאוד, והתפרקה לי יד ימין, והתפרקה לי יד שמאל, ובעיות גב יש לי מגיל 20, ובאתי לרופא של מכבי, ונתן לי זריקה, ונתן לי פה, ונתן לי פה, ובסוף הוא בא ואמר לי, אני חייב להגיד לך שיש משהו אחד שאת חייבת לעשות, וזה ללמוד מדיטציה טרנסצנדנטלית. ואמרתי לו, מה? בסדר, יצאתי משם, לא הקשבתי לו, חזרתי אחרי כמה חודשים עוד יותר מפורקת. זה מה שהיה בתחילת הדרך, ואמרתי לו, מדיטציה מה? ולמדתי לעשות אותה, לא משנה, זה סוג אחד מיני רבים. הייתי עושה אותו פעמיים ביום כל כהונתי, בתור מנכלית של Day 2. אני חושבת שאיבדתי שני לילות של שינה ושני אירועים מאוד קיצוניים. אין הרבה מנכ"לים שישנים, כאילו, מספרו, כן? אנשים, זה מטריד, זה קשה. והייתי עושה פעמיים ביום, והקפדתי על זה, ואני חושבת שעד היום זה הדבר שהעביר אותי את היכולת לנהל את זה, להפריד, לשלוט ב... אז אני עשיתי סוג מסוים, ואני מאמינה גדולה בטכנולוגיה. שעוזרת לנו להתפקס על מה שחשוב ולא מסיתה אותנו בתשומת הלב. אז הטיפ שלי, קחו את Headspace, קחו כל אפליקציה אחרת, אם אתם מכורים לטלפון, ואם לא, אז תלמדו שיטה שמנתקת אתכם דווקא מהטכנולוגיה, ותרגיעו במדיטציה, מיינדפולנס, מה שזה לא יהיה, למצוא את הפן הזה, הוא מאוד קריטי לבריאות. יפה, טוב, אז מתן לנו ככה את השילובים ואת הפרוז והקונז גם של הטכנולוגיה וגם של לחזור ליסודות. תודה רבה, גל, עמית, לי. תודה רבה. תודה רבה.
טוב, אז אנחנו עכשיו מגיעים להרצאה של דוקטור ריקרדו טרש, כבר הרימו לך. אז ההרצאה בנושא מיינדפולנס ותרגול קצר לאחריה. דוקטור טרש הוא חבר סגל בבית הספר לחינוך ובית הספר סגול למדעי המוח באוניברסיטת תל אביב. הוא מתרגל מדיטציה ויוגה מזה 30 שנה, ובמהלך 10 השנים האחרונות הוא משלב הוראה ומחקר על מיינדפולנס בתחום האקדמי. הוא בוגר הפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת תל אביב. בבקשה. הרימו לי להנחתה, ואכן העבודה שלי תהיה יחסית קלה. אכן, החיים שלנו חיים שהם פשוט שזורים ברגעים מלחיצים, ויותר מאשר הלחץ עצמו, אני רוצה לומר משהו לגבי הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. מחקרים מראים שהאיכות חיים שלנו ורמת העושר שלנו לא כל כך קשורים לאירועים הספציפיים שמלווים את החיים שלנו, אפילו לא כל כך לרמת הבריאות שלנו ולא למערכת היחסים שלנו, ואפילו לא לרמת הכסף שיש לנו, כמובן שלאחר איזושהי רמה בסיסית ומינימלית, אלא יותר לסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. אז זאת השאלה הקריטית שאנחנו יכולים להתעסק איתה, מהו הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, ועד כמה המוח שלנו, שהוא מוח שהוא מאוד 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 זזיתי, אפשר לקרוא לו monkey mind, מתעסק כל הזמן. איפה המוח שלנו נמצא רוב הזמן? בעבר ובעתיד. אנחנו היום יודעים שכ-50% מהזמן שלנו, המוח שלנו לא נמצא איפה שאנחנו נמצאים, אלא הוא הולך לו לטייל למקום אחר. אפילו עכשיו, בזה הרגע, כשאתם שומעים להרצאה, סביר להניח שחלקכם נזכרים בדברים שצריכים לעשות, ומצטערים שוב ושוב על דברים שלא עשיתם, ואת זה אנחנו יכולים אפילו לראות במוח. מחקרי מוח מראים שכאשר אנשים יושבים בתוך ה-MRI, בתוך המגנט, תוך כדי שבודקים את הפעילות של המוח בזמן אמת, אז כאשר אנחנו מסתכלים על פרצופים, יש אזור במוח שאחראי על ראיית פרצופים, כשאנחנו חושבים, כשאנחנו רוצים לנסח איזשהו משפט, יש כמובן אזור במוח שקשור בדיבור, אבל מדי פעם, ולא רק מדי פעם, אלא כ-50% מהזמן, יש רשת שמופעלת, שנקראת רשת ברירת המחדל, וברירת המחדל שלנו היא מה? להצטער שוב ושוב ושוב על דברים שלא עשינו או שעשינו, ולתכנן שוב ושוב את העתיד. אני גם רוצה לומר שכמובן שלדבר הזה יש יתרונות מסוימים. זאת אומרת, עצם העובדה שכל פעם יש רעיונות חדשים, הדבר הזה מדרבן אותנו ונותן לנו מוטיבציה ואפילו יצירתיות לחשוב על דברים שלא חשבנו עליהם, אבל העניין הוא פה עניין של רומינציה. בפסיכולוגיה קוראים לזה רומינציה, העלת גירה, עצם העובדה שאנחנו חושבים את הדברים שוב ושוב ושוב. ויש מאמר מאוד מעניין שנעשה באוניברסיטת הרווארד, המאמר נקרא A Wandering Mind is an Unhappy Mind. זאת אומרת, מוח נודד הוא מוח שהוא לא מאושר. אז במחקר הזה שאלו, נתנו לאנשים אפליקציה, הנה אנחנו משתפשים בטכנולוגיה גם לצורכי מחקר, אז נתנו לאנשים אפליקציה, ומדי פעם היה איזשהו צלצול בטלפון, ואנשים היו צריכים לענות על שלוש שאלות. א', מה אתה עושה בזה הרגע? ב', האם אתה מרוכז במה שאתה עושה, או שמה אתה במקום אחר? וג', עד כמה אתה מאושר? אז מתברר שכמובן חצי מהזמן אנשים לא היו מרוכזים במה שהם עשו, אבל הדבר המעניין הוא שכאשר אנשים היו מרוכזים במה שהם עושים, מה אתם חושבים, מאושרים יותר או פחות? גם אם אני עושה עבודה מונוטונית? כן. זאת אומרת, הייתה רק פעולה אחת כאשר אנשים הם מקיימים יחסי מין, אז כן, שם אנשים יותר מאושרים מאשר כל מצב אחר כמעט. אבל כן, גם אם אני עושה עכשיו עבודה מאוד מונוטונית ומפנטז על החופשה בהוואי, אני פחות מאושר מאשר אם אני ממש מרוכז בדבר שאני עושה בזה הרגע. ובעצם אנחנו כל הזמן מתרגלים, והשאלה היא מה אנחנו מתרגלים כל הזמן. יש איזושהי הרצאה שאני ממש אוהב כזה, כי השאלה, אם אנחנו נתרגל להתלונן תלונות, אנחנו נהפוך למצוינים בלהתלונן. אנחנו נצליח להתלונן בכל מצב, אנחנו נהיה באיזושהי שקיעה מדהימה, אבל נורא קר פה, והעננים האלה מפריעים, והשאלה היא מה אנחנו מתרגלים. וככל שאנחנו נתבונן את התרגול האישי שכל הזמן אנחנו עושים, אנחנו יכולים לשנות טיפה את אותו השיח, טיפה את אותם הדברים שאנחנו מתרגלים בחיי היומיום שלנו.
וכאן נכנס עולם המדיטציה, עולם המיינדפולנס, המדיטציה הטרנסצנדנטלית, שדרך אגב גם אני התחלתי עם מדיטציה הטרנסצנדנטלית לפני יותר מ-40 שנה, 43 שנים לשם דיוק. וכאשר אנחנו חושבים על מדיטציה, הרבה פעמים הדימוי הראשוני שעולה לנו זה, כן, זה למישהו שמתנתק מהחיים, נזירים בהודו, עם איזושהי תנועת ככה בראש. אבל המיינדפולנס חד משמעית חדר למערב בצורה משמעותית, במיוחד מאז שנות ה-90, שג'ון קבט-סין כתב פרוטוקול שנקרא MBSR, Mindfulness Based Stress Reduction, באוניברסיטת מסצ'וסטס, שיטה להורדת לחץ באמצעות מיינדפולנס, ומאז התחילו סדרה של מחקרים שעליהם אני אדבר טיפה בהמשך. והמיינדפולנס היום נכנס לכל העולמות, לעולם הרפואה, לעולם הטכנולוגיה. בגוגל יש, לעובדים של גוגל יש תוכנית שנקראת Search Within Yourself, בעולם העסקים, בפרלמנט הבריטי, יותר מחצי מחברי הפרלמנט, עשו את אותה התוכנית של ג'ון קבט-סין שהזכרתי, MBSR, תוכנית של חודשיים, עם תרגול יומיומי, מפגשים, בואו נצעק אחד לשני, אני נצעק יותר חזק. מפגשים פעם בשבוע של שעתיים וחצי, וכמובן שהסוד זה לא מה שקורה באותה התקופה, אלא התרגול שמגיע לאחר מכן. אני גם בסוגריים רוצה לספר לכם שבדיוק עכשיו אנחנו מריצים מחקר, אנחנו עכשיו מסיימים אותו, של MBSR לאינסומניה, לאנשים שסובלים מבעיות שינה, ואנשים עומדים גם כן שעונים חכמים, ואז הדבר הזה מאפשר לנו לדעת כמה זמן תרגול לוקח עד שהדבר הזה ממשיך, מתחיל לפעול. אנחנו מודדים את רמות הלחץ באמצעות השעונים ואת איכות השינה של האנשים, וכמה זמן זה מחזיק לאחר שהם סיימו את אותו הקורס. בעולם החינוך זה נכנס בצורה מסיבית, ורוב העבודה שאני עושה היום היא בעולם החינוך. דרך אגב, בהתחלה העבודה הייתה עם ילדים, ועם הזמן הבנתי שרוב העבודה צריכה להיות דווקא עם המורים. מורים קשובים, אכפתיים ומקשיבים, הם בעצם מהווים דוגמה לתלמידים. והחדשות הטובות הן שאנחנו לא חייבים לשבת בישיבה מזרחית כדי לתרגל. אנחנו יכולים לתרגל תוך כדי ביצוע פעולות רוטיניות, כמו שטיפת כלים, תליית כביסה, אני אדבר על זה בעוד כמה רגעים, ואנחנו יכולים להזמין את חברי הבית שלנו להצטרף למסע. כאמור, מספר המחקרים בעולם המיינדפולנס התחיל בשנות ה-90 עם ג'ון קבט-סין, והיום לא ברור בדיוק כמה מחקרים יש, אבל יש לנו סדר גודל של 3,000 מאמרים אקדמיים בשנה, כאשר כרבע מתוכם הם בעולם החינוך. אבל השאלה היא, אוקיי, דיברנו על, מסביב למיינדפולנס, אבל מה זה מיינדפולנס? מה אנחנו מתרגלים? אז ההגדרה, שוב, אני חוזר לג'ון קבט-סין, ההגדרה של ג'ון קבט-סין, מיינדפולנס זה היכולת להתבונן במתרחש ברגע הנוכחי בצורה לא שיפוטית רגע אחרי רגע. רגע, אבל איך אנחנו עושים את הדבר הזה? מישהו יכול להגיד לי מה עובר אצלו בזה הרגע מבחינת מחשבות, תחושות או רגשות? יהיה מאוד קשה להגיד בזה הרגע, מה, כי עכשיו בדיוק נזכרתי במשהו שאני צריך לעשות בבית, ועכשיו בזה הרגע מגרד לי טיפה ברגל, ועכשיו אני שומע אותך. יש כל מיני דברים מאוד קשה לציין באופן מדויק מה קורה אצלי בזה הרגע. אני גם רוצה עוד סוגריים אחד, תרגול של מיינדפולנס זה לא להפסיק לחשוב. הרבה פעמים אנשים אומרים, תשמע, ריקרדו, אני מתרגל, אבל כל הזמן יש לי מחשבות. זה בלתי אפשרי למנע מזה. אנחנו לא סתם ההומו ספיאנס, אנחנו ההומו ספיאנס ספיאנס, האיש החושב חושב. יש לנו המון אלפי מחשבות ביום, אי אפשר להפסיק לחשוב. על מה כן אפשר לעשות? זה להפוך ליותר מודע למחשבות האלה. שהמחשבות האלה לא יקרו בצורה אוטומטית, כי רוב המחשבות שלנו הן קורות בצורה אוטומטית. דרך אגב, נכון שאמרנו שחצי מהזמן אנחנו במקום אחר? מה השאלה מתבקשת? איפה היית? מה אתם חושבים שתהיה התשובה של אנשים בחצי מהפעמים? אין לי שום מושג. זאת אומרת, רבע מהמחשבות שלנו הן מחשבות שאין לנו שום מושג במה הן עוסקות, והתרגול הזה הופך אותנו ליותר מודעים. וואו, כמה פעמים אני חושב על משהו שקרה לי או על איזשהו משהו שאני צריך לעשות בבית? אז אולי מה הפתרון? לעשות את אותו הדבר ולפנות חלק מהמחשבות שלי כדי להתרכז ולהיות כאן בעכשיו, בזה הרגע. כי אם יש חדשות שאני יכול לסבר לכם, הדברים החשובים שמהם אנחנו באמת נהנים בחיים, זה לא החופשה הזאת בהוואי, וזה לא הסוף שבוע שהרבה פעמים עד שהוא מגיע אנחנו עוסקים בעוד ועוד פעילויות. ההנאה האמיתית היא ברגעים הקטנים, ככל שאנחנו יותר מרוכזים ושמים לב לדרך שבה אנחנו עושים דברים, הדבר הזה, כמו שאמרתי בהתחלה, זה אחד מהמקורות המרכזיים ביותר של האושר.
אז זה גם מעין ניסיון להימנע טיפה מהנדידות האלה שאמרנו לעבר הבלתי ניתן לשינוי ולעתיד הלא נודע, טיפה להוריד את רעש הרקע המנטלי והלא פרודוקטיבי, ושוב, מעין אפליקציה אישית שמאפשרת לנו להתבונן בתוכן המחשבות שלנו. אני רוצה לצטט את וויליאם ג'יימס, אחד מאבות הפסיכולוגיה המודרנית, שהוא אמר, היכולת להחזיר את תשומת הלב הנודדת בצורה רצונית שוב ושוב היא שורש השיפוט, האופי והרצון. ואז הוא ממשיך, אבל אין לי שום מושג איך לעשות את זה. אז היום אנחנו יודעים איך לעשות את הדבר הזה. אז איך אנחנו מתרגלים את הדבר הזה שהוא כל כך כל כך בסיסי, וזה משהו שאני הייתי רוצה שתיקחו הביתה. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מתרכזים באיזשהו עוגן כלשהו, במטרה לשים לב איכן התודעה שלנו. אני אסביר עכשיו בעוד כמה רגעים אנחנו קצת נתרגל. אז אני מביא את תשומת הלב שלי לאיזשהו עוגן, לא משנה מהו העוגן, אבל אם יש לנו איזשהו עוגן שהוא איתנו כל הזמן, זה לדוגמה הנשימה. אבל זה לא מדובר בתרגול נשימות, זה רק עוגן. אז אני עכשיו מביא את תשומת הלב שלי לנשימה, אני חוקר את הנשימה, אני מרגיש את מה שקורה לבריאות, בזמן הכנסת הריאות, שאיפה ונשיפה, שאיפה ונשיפה, בדרך כלל עם עיניים עצומות, ומה יקרה אחרי נשימה אחת וחצי, במקרה טוב? הלכתי. ושכחתי מהמדיטציה והתחלתי לתכנן שוב את הדברים ולהסתער על דברים שלא עשיתי ואני מתווכח עם השכן ומה הוא אמר לי ואני אמרתי והתאמרתי לו. באיזשהו שלב מה יקרה? אני זכר שאני יושב עכשיו לתרגל. זה הרגע של מיינדפולנס. אותו הרגע שאני שמתי לב שהתודעה שלי נדדה ואני מנסה להקפיא את הרגע. אני מנסה לעצור שנייה ולהתבונן בזה מהצד. כאילו זאת מחשבה, תחושה או רגע של מישהו אחר, לא שלי. כאן נכנס האלמנט של החוסר שיפוטיות. כי אם זאת מחשבה רעה, מה אני אגיד לעצמי בדרך כלל? לא, איזה אידיוט אני עוד פעם יונה מחשבות האלה, או איזה גאון אני עוד פעם נזכרתי. אני מנסה להסתכל בזה בצורה כמה שיותר אובייקטיבית. כאילו זה משהו של מישהו אחר. ואני נותן לזה שם אפילו. נזכרתי במשהו שאני צריך לעשות בבית. עוד פעם כעסתי על אותו הנהג שכמעט חתך אותי בדרך לכאן. הרגשתי גירוד במרפק השמאלי. אני מגדיר את זה באמצעות כמה מילים. אם אני לא עושה את זה דרך אגב, המחשבה הזאת עוד פעם תרצה להיכנס, תרצה להישאר שם, אבל כן, שאני לא אשכח דברים שאני צריך לעשות בבית. אני עושה איזושהי חקירה מאוד קצרה, האם משהו השתנה אצלי בגוף בזה הרגע? האם הכתפיים שלי התקפצו? האם משהו קורה לי בפנים, בחום הגוף שלי? שוב, מבלי לעשות על זה דוקטורט, אנחנו מצוינים באוניברסיטת תל אביב כדי לחקור את הדברים לעומק, לא צריך ממש לעשות דוקטורט, 2-3 שניות לחקור את האורח הזה, ושוב, להתייחס לזה חד משמעית כאל אורח, לא כאל משהו שלי, כי בדרך כלל ההזדהות שלנו עם המחשבות היא כל כך גדולה שהמחשבה הזאת היא שלי, והיא לא בהכרח שלי, היא אורח. זה איזשהו הבזק שהגיע והוא ייעלם. זה כמו עלים על נחל שמופיע עלה, ופשוט הוא נלקח על ידי הזרם ומגיע עוד עלה ועוד עלה. אז אני מנסה להתבונן בזה בצורה כמה שיותר אובייקטיבית ומחזיר את תשומת הלב לעוגן. ותוך כמה שניות שוב, וזה התהליך, זה התרגול. ללמוד, להכיר את אותם האורחים, להתבונן בהם, וכל הזמן להחזיר את תשומת הלב למה שקורה בזה הרגע אצלי, במיוחד בגוף. לשים לב לתחושת המגע שבין הגוף לבין הכיסא, לתחושות הנשימה וכו'. אבל אנחנו לא חייבים לתרגל את זה בישיבה. אפשר לתרגל את זה בהליכה, באכילה, יש mindful eating, אכילה מודעת, משתמשים בזה גם כטיפול לבעיות של משקל עודף, אבל לא רק. ואני רוצה להדגים לכם שנייה איך מתרגלים הליכה מודעת. בדרך כלל אנחנו עושים את זה ואף אחד לא יסתכל עלינו, אנחנו הולכים הליכה מאוד מאוד איטית, אני יכול לעמוד, להסתכל קדימה, פשוט להפוך תהליך אוטומטי, לא אוטומטי פחות, אני שם לב לרגע הראשון שהכאב שלי נוגע ברצפה, במעבר משקל הגוף קדימה, משהו שפשוט הגוף שלי עושה בצורה אוטומטית, ולנקודה שבה הבוען מתנתקת מהרצפה. אז אני אלך כמה פעמים לבד בבית, בדרך כלל זה לא, כאילו, מה שאנשים יחשבו, מה קרה לכם שאתם הולכים כל כך לאט, ואני מביא את תשומת הלב לאן? לתחושת המגע שבין כפות הרגליים לבין הרצפה. אני ממש מביא את תשומת הלב שלי לשם, וכמובן שאחרי צעד אחד מה יקרה, בדיוק אותו עניין. ודרך אגב, עם ילדים, אנחנו הולכים לתרגל הליכה מודעת, איזה כיף. נכון, זה לא כל כך הולך, אז אפשר לאתגר את הילדים ופשוט, לא יודע, להניח בקבוק על הראש לדוגמה, ואז להתחיל ללכת עם בקבוק על הראש, ואז הילדים פתאום יש להם איזשהו אתגר, ואנחנו קוראים לזה הליכת נינג'ה, ואנחנו מנסים לא לשבור את ה... כאילו אנחנו הולכים על ביצים מבלי לשבור את הביצים שעליהם אנחנו הולכים,
וכך הילדים פתאום לומדים את התרגול הזה, הופכים אותו לחלק אינטגרלי מהחיים, ואז בהמשך הם, לא יודע, יכולים לרקוד ולעשות כל דבר, הכל בסדר. דרך אגב, ממש זה אחד מכרטיסי הביקור שלי, וזה מדהים כמה חברים ההליכה הזאת עם בקבוק לראש, וגם כמה אנשים כאילו, השתגעת, מה קרה? וכמובן שלדרך אנחנו נרצה גם כן להתבונן על ההתנהלות שלנו בחיי היומיום שלנו. איך אנחנו מגיבים? הרי התגובות שלנו כל כך אוטומטיות בזמנים של לחץ, ולא צריך לפרט יותר על לחץ. אנחנו יודעים שהתגובות הטבעיות שלנו זה freeze, fight or flight, והן תגובות שבדרך כלל למדנו אותן מתי? בגיל מאוד מאוד צעיר, כשמישהו קרס עליי, אני לא יודע, התכנסתי, קפאתי, זה עבד, ואני ממשיך לקפוא. או שהלכתי ונתתי מכות, ואני אמשיך להתנהל באותה הדרך שוב ושוב בצורה אוטומטית. אז כשאנחנו מתרגלים מיינדפולנס במהלך היום, אנחנו ננסה להתבונן על התגובות שלנו, איך אנחנו מגיבים במצבים מאתגרים קשים, והאם אנחנו יכולים אולי להגיב אחרת בצורה שיותר תואמת את הערכים שלי. במקום לצעוק ואחר כך לא אני מצטער ממש, לא רציתי להגיד לך את זה, במקום להיות במצב הזה, להיות יותר מודעים, לזהות את הסממנים הראשונים של הגוף שלנו, כשאני מתחיל טיפה לרעוד ולהתחמם, לפני נקודת החזור לעצור ולבחור יותר איך אני רוצה להגיב בזה הרגע. והדבר הזה עוזר לנו פתאום לקבל את הרגשות שלנו כפי שהם, מבלי לנסות לדחות את אותם הרגשות עם הסרט הנהדר הזה שנכתב גם כן בעזרת חוקרי מוח ופסיכולוגים, אינסייד אאוט, הכל בראש. ושם אנחנו רואים שכן, יש לנו רגשות שונים. ודרך אגב, אפילו חוקרי רגשות, כמו פול אקמן, שנפגש עם הדלאי למה, ובעצם לפי התיאוריה של פול אקמן, יש לנו 5 רגשות בסיסים שדרכם אנחנו מרכיבים את כל שאר הרגשות. כמו שבאמצעות 3 צבעים אנחנו מרכיבים את כל פלטת הצבעים. ומה עם הרגשות הבסיסיים? יש לנו כעס, עצב, פחד, גועל ושמחה. תשימו לב כמה דגש יש על הרגשות השליליים וכמה מעט דגש יש על הרגשות החיוביים. למה אני אומר את זה? כי הרבה פעמים אנשים אומרים, כן, ריקרדו, על הנדידת מחשבות הזאת היא טובה, ורוב המחשבות שלנו הן מחשבות שהן לא מיטיבות. מחשבות שליליות. יש לנו נטייה להסתכל על הדברים הפחות טובים ועל הדברים הקשים ועל הרגשות הקשים, ולכן לפעמים טיפת הורדת הנדידת מחשבות היא עוזרת לנו כדי להיטיב, כי יש לנו את הנטייה לשים לב ודגש על הדברים הרעים. וכמובן שהרגשות הן במגוון יכולות להיות יותר קיצוניות או פחות קיצוניות בכל אחד מ5 הרגשות הבסיסיים. אבל יש פה מישהו שמנהל את כל הסיפור הזה. ואנחנו יכולים לקחת טיפה את הפיקוד ולא לתת לדבר הזה לקחת אותנו למקומות שאנחנו לא רוצים בצורה אוטומטית. אז יש לי סקירה ממש קצרצרה על מהם הממצאים, אוקיי? אז למה לתרגל מיינדפולנס? למה זה טוב? אז קודם כל, הגורם המוטיבציוני הוא נורא חשוב, ובגלל זה הרצאות כאלה לאנשים ש, אוקיי, הבנתי, הדבר הזה משפר את ירידה משמעותית ברמות הלחץ, לא רק בדיווח של הלחץ, דרך אגב, גם כן בתגובה הגופנית של ללחץ, אנחנו רואים את זה בירידה בהורמוני הלחץ, ברמת הקורטיזול, בתפקוד טוב יותר של המערכת החיסונית. לאחר תוכנית MBSR כזאת, באחד מהמחקרים, ריצ'י דיווידסון בשנת 2002, הזריק חיסון נגד שפעת לאנשים לאחר השתלמות במיינדפולנס, לעומת קבוצת ביקורת, ואנשים שתרגלו מיינדפולנס פיתחו יותר נוגדנים נגד שפעת. טיפולים נגד סרטן הם יותר אפקטיביים וכואבים פחות. יש לנו עלייה ברווחה הנפשית, ירידה בתסמינים של דיכאון, כי פתאום, במקום לדחות את הדיכאון, יש לנו את אפשרות לקבל את הדברים כפי שהם, להסתכל עליהם ולהבין שלא הכל שחור לבן. גם בתוך כל רגע של עצב, לפעמים יש רגעים של שמחה ושל הנאה, ושאכן החיים הם לא דיכוטומיים. שיפור בתפקוד המערכת החיסונית, כפי שאמרתי, הורדת הסיכוי לאירועי לב ומוח, שיפור בקשב. רוב המחקר שלי עוסק בקשב, ואנחנו רואים שיפור משמעותי בפונקציות הקשב השונות אצל אנשים שמתרגלים מיינדפולנס, כי בעצם אנחנו מתרגלים את הקשב שלנו פעם אחר פעם, אבל מאחר ההרצאה שלנו ממש קצרה, אין לנו זמן לדבר על זה. התגובות שלנו פחות אימפולסיביות, עלייה בהתנהגות הפו-חברתית, אפילו אם אנחנו לא מתרגלים את זה. החמלה, דרך אגב, וחמלה עצמית הם חלק אינטגרלי מהתרגול של מיינדפולנס. האנשים הופכים ליצירתיים יותר, פחות אלימים, וירידה ברמות הכאב, כי חלק מהכאב הוא אובייקטיבי וחלק מהכאב הוא סובייקטיבי. זאת אומרת, אם עכשיו כן
כמו שלי אמרה, כואב לי קצת הגב, ואז אני ממשיך, וואו, כשאני אגיע הביתה, איך אני ארים את הילד שלי, ואיך אני אעלה את המדרגות, ואיך אני אקח את הדברים, ואני כל כך נורא, ואז אני הופך להתגלמות הכאב. ואם אני מתמקד בכאב, כפי שהוא, בזה הרגע, אני רואה, כן, נכון, כואב לי קצת בחוליות בין L3 ל-L5, כאב חד, אני גם מנסה להגדיר אותו דרך אגב, כאב חד, ממוקד, מרגיש טיפה חם, והרבה פעמים תוך כדי שאני מגדיר אותו, דרך אגב, מה יכול לקרות? איפה היה הכאב הזה? עכשיו, זה לא שהדבר הזה מעלים את הכאב, אני לא רוצה להיות קיצוני, אבל כן, הוא עושה את ההפרדה בין הכאב האובייקטיבי במרכאות, אם אפשר לומר שיש כזה, לבין הסיפור שאנחנו מספרים. ופה זה כל ההבדל בחיי היומיום. ואני רוצה למשך 4 דקות לדבר טיפה על מונוטסקינג, כי בעולם הטכנולוגי שלנו, שאנחנו רצים כל היום, אנחנו רוצים להיות יעילים ולעשות הרבה דברים בו זמנית כדי להספיק לעשות את הכל, לספר לכם מה, כמעט ואין לנו את היכולת לעשות שני דברים בו זמנית. אז בסדר, אפשר ללכת ולאכול מסטיק בו זמנית, ונכון, אני יודע, אנשים ממאדים וגברים, אנשים מנוגה וגברים ממאדים, אתה לא, אנחנו נשים, גם לנשים אין את היכולת לעשות שני דברים בו זמנית. אז אמנם לנשים אולי, ויותר במהירות, יכולות לשים לב למשהו ולהביא את תשומת הלב שלהם למקום אחר, אבל אני רוצה להראות לכם טיפה, דרך אגב, אני אוהב ציטוטים, אז לורד צ'סטרפילד אמר, יש מספיק זמן לכל דבר במהלך היום, אם אתה עושה דבר אחד, כל פעם. אבל אין מספיק זמן, גם בשנה, אם תעשה שני דברים בו זמנית. כשאנחנו עושים שני דברים בו זמנית, מבחינה קשבית, מה קורה לקשב שלנו? זה לא שהקשב שלנו יכול להיות בחיתוך הסלט ובהקשבה לאשתי בו זמנית. מה עושה הקשב שלנו? הוא פה בתוך הסלט, הולך לאישה, חוזר לסלט, אז בכל רגע נתון אני עושה דברים בצורה לא קשובה. דרך אגב, הסלט יצא פחות טעים, לפעמים חתיכות אצבע בפנים. לאחר שסיימתי להכין את הסלט, מה אני אגיד לאשתי? מה אמרת? לא הייתי לא פה ולא שם. ככל שאנחנו יותר מתרכזים במה שאנחנו עושים, ואפילו אם אנחנו מעטים קצת, שזה הדבר הכי פחות אינטואיטיבי, כן, בסדר, ריקרדו, אין לי זמן להעט, אם אנחנו עושים את הדברים טיפה יותר לאט, אנחנו נעשה אותם הרבה יותר טוב, כי כל הזמן כשאנחנו ממהרים ועושים שני דברים בו זמנית, מה קורה? טעויות לאורך כל הדרך, וכל הזמן אנחנו עוסקים בלתקן את הטעויות באמצע הנגינה. לא, זה שיר אחר. סתם דוגמה למחקר. באחד מהמחקרים בדקו מה קורה כשאנשים הולכים תוך כדי שליחת הודעות טקסט. הרי ללכת זה הדבר הכי אוטומטי שאנחנו עושים. מה מראה המחקר, ואתם יכולים לראות את זה ברחוב, כשאנשים הולכים תוך כדי ששולחים הודעות טקסט, מה קורה? נכון? הם עוצרים, לוחצים כמה כפתורים, עושים עוד צעד. תשימו, אם אני פשוט עוצר בזה הרגע, יושב, שולח את ההודעה ברוגע ובנעימות, שם את הטלפון בכיס, ואז אחר כך אני מתרגל הליכה מודעת תוך כדי שאני הולך לאט בכוונה, כדי לשים לב לדרך שבה אני הולך, בסופו של דבר אני אגיע לפני, מאשר אילו הייתי הולך תוך כדי שאני כותב. מחקר מראה שאנשים, מהירות ההליכה שלהם היא יותר איטית, מהירות הכתיבה היא יותר איטית, וכמות הטעויות שהם עושים היא יותר גדולה. אז החדשות, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לנסות לעשות את הדברים אחד-אחד? ולהעט קצת דרך אגב. אז כמה טיפים קטנים, לנסות לעשות את הדברים ביתו, כל דבר בזמנו. כשאני חותך סלט, לנסות להיות כמה שיותר טוטלי בסלט. דרך אגב, מה אני אגלה? שפתאום העגבניה היא פשוט יפהפייה, ויש לה גוונים מדהימים, ואף פעם לא שמתי לב למגע ולשינויים האלה, וליופי של המלפפון, ואני אחתוך את זה באהבה, והסלט גם כן יצא לי יותר טעים, ואחר כך אני אדבר עם אשתי ועם הילדים, לנסות להביא את מלוא תשומת הלב לפעולה שאנחנו עושים. דרך אגב, גם להעט טיפה. ההעטה גורמת לנו ליתר דיוק. עכשיו, זה לא שעכשיו אני חותך את הסלט, ממש, ההמלצה שלי, כמה זה להעט, תנסו לא להרעיש. כשאני הולך, אני מנסה ללכת מבלי לעשות רעש. זה מחייב אותי טיפה להעט. כשאני שוטף כלים, אני מנסה להניח את הכלי כדי שלא יעשה רעש. העטה של כמה אחוזים בודדים, פתאום הכלים שלנו לא נשברים על הדרך, ואנחנו נהנים פתאום על הדרך. לנסות לשים כמה שיותר לב לחושים, לטמפרטורה שאני חובב בגוף, לתחושת המגע שבין כפות הרגליים לבין הרצפה, לתחושת המגע שבין הגוף לבין הכיסא, להעט את קצב העבודה כפי שאמרתי, ולהבחין בין מחשבות לעובדות. הרבה פעמים, כאילו, השכן ממש כועס אליי, כי אני הסתכלתי על זה בפנים. במקום אולי להוסיף לזה סימן שאלה, השכן שלי כועס עליי? או אולי להגיד, יש לי מחשבה על זה שהשכן שלי כועס עליי. רק שני הטיפים הקטנים האלה.
להוסיף, יש לי מחשבה על, כי אנחנו כל הזמן משוכנעים שכל מה שאנחנו אומרים, השפה הפנימית שלנו היא עובדות, והן לא. הן מחשבות. אז אוקיי, דיברנו על, בואו נתרגל למשך 5 דקות. אז... כן, אז... אין לנו הרבה, אז תראו, מדיטציה, יש אלפי סוגים שונים של מדיטציה. בגדול אפשר לחלק את סוגי המדיטציה לשתי משפחות. מדיטציות שמרוכזות אובייקט, כמו המדיטציה הטרנסצנדנטלית, שמה עושים שם? חוזרים על איזשהו צליל, שנקרא מנטרה, פעם אחר פעם, ואם יש נדידת מחשבות, אני מיד מחזיר את תשומת הלב לעוגן. זאת אומרת, המטרה היא להישאר בעוגן כמה שיותר. ויש מדיטציות שהן לא מכוונות אובייקט, מיינדפולנס שייך לאותה המשפחה, שאני מנסה לשים לב למה שיש, מה קורה עכשיו בזה הרגע. זאת אומרת, אני לא זורק את האורח ברגע שהגיע, אני רוצה להסתכל עליו, ופתאום להפוך ליותר מודע למה מעסיק אותי, מה קורה לי במוח בזמן אמת. בהתחלה של התרגול, דרך אגב, יהיה מאוד דמיון, כי אני מנסה להתמקד כמה שיותר מהנשימה, אבל עם הזמן אני מבין שהנשימה היא רק איזשהו כלי עזר כדי לשים לב למה שקורה עכשיו בזה הרגע. את המיינדפולנס גם מובן שגם כן אפשר אחר כך להביא לחיי היום-יום, לנסות להיות כמה שיותר נוכח, לשים לב למה שקורה ברגע הנוכחי מבחינת מחשבות, תחושות ורגשות. אלה 3 האורחים שיכולים להגיע. אבל מכל אחד משני הענפים האלה יש עוד מאות ענפים, ואני לא בטוח איזה שיטה היא טובה יותר, העיקר זה להביא את תשומת הלב ולהיות יותר מודעים למה שקורה עם עצמנו. אז בואו נתרגל מיינדפולנס לכמה דקות בודדות, ואנחנו נעשה את זה עם עיניים עצומות, אבל אם יש מישהו שלא נוח לו לעצום עיניים, הוא יכול להישאר עם עיניים, חצי פתוחות כזה, עיני חתול כזה, לבהות, לפתוח איזשהו טריס קטן. אז אני מזמין אתכם קודם כל לשים לב לדרך שבה אתם יושבים. לשים לב לתחושת המגע שבין הכיסא לבין הגוף שלכם, איך הרגליים שלכם מונחות, האם הגוף שלי סימטרי, מה אני עושה עם הידיים. ואני מזמין אתכם לעצום עיניים. כאמור, אם למישהו לא נוח לעצום עיניים, אפשר להישאר עם עיניים חצי פקוחות, לבהות בנקודה על גבי הכיסא שממול או הרצפה. ואנחנו נתחיל להרפות את העיניים, ניתן לעיניים שלנו לנוח בתוך ארובות העיניים, ונרפה את הלסת שלנו, שלא יהיה מגע בין השיניים העליונות לשיניים התחתונות, ונרפה את הכתפיים, ואת הזרועות, ואת אצבעות רגל שמאל, לא יד שמאל, ואת כל אצבעות של יד ימין. ונרפא את הבטן, את הרגליים, נרגיש את המגע שבין הרגליים לבין הכיסא, נרפא את העקבים, את כפות הרגליים, וכל האצבעות של רגל שמאל ושל רגל ימין. ונביא את תשומת הלב שלנו לנשימה, למקום שבו היא הכי בולטת, כאילו אנחנו חוקרים, אנחנו ביולוגים, ומנסים לחקור את תופעת השאיפה והנשיפה. מבלי לשנות שום דבר, לא את עומק הנשימה ולא את הקצב שלה, פשוט נתבונן בנשימה כפי שהיא. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. ובום, לא עברו 2 נשימות, ופתאום אני שם לב לצלילים, משהו שגורר לי בגוף, דברים שאני צריך לעשות. ופשוט ברגע שאנחנו נזהה שהתודעה שלנו לא בנשימה אלא במקום אחר, אנחנו נעצור לרגע, ננסה לצלם את הרגע. כאילו זאת מחשבה, תחושה או רגש של מישהו אחר. ונתאר אותה באמצעות כמה מילים בודדות. נבדוק אם משהו קרה לנו בגוף, האם הכתפיים שלנו התכווצו, אם אני מרגיש פרפרים בבטן, ובצורה ידידותית וחברית, אחזיר את תשומת הלב אל הנשימה. היכן התודעה שלכם עכשיו? ועכשיו.
עכשיו. ועכשיו. איתו אנחנו לומדים לזהות את האורחים האלה שמופיעים פעם אחר פעם. פעם אחר פעם. אני מזמין אתכם לנשום נשימה אחת עמוקה ולהוציא אולי קול ועוד אחת כזאת ולאט לאט לפתוח את העיניים. אני רוצה לומר עוד משהו. אנחנו לא חייבים לשבת כדי לתרגל מיינדפולנס. רצוי שנתרגל את זה בישיבה מדי פעם כדי להזכיר לנו. אנחנו יכולים להכניס את זה לחיי היום-יום שלנו. לנסות להיות כמה שיותר נוכחיים, והדבר הזה פשוט יכול לשנות את החיים שלנו. תודה. אני מבקשת להזמין את טל סנונית להרצאה של נושא רצון מברזל לשחות בין המנטלי לפיזי. טל סנונית הוא ספורטאי, שחקן כדור מים לשעבר, הישראלי המקצועני הראשון בענף, קפטן נבחרת ישראל בכדור מים במשך 8 שנים. שיאן התארים ומלך השערים של הליגה הישראלית. בבקשה, טל. לספורטאי הקבוצתי המבוטר ביותר בתולדות המדינה. הרבה יותר חשוב מכל כישרון זה עבודה קשה, הרבה חלומות, כי בלי חלומות אי אפשר להגיע בעצם לכלום, אבל כל הזמן לשלב עבודה מנטלית בתוך התהליכים האלה, שזה בעצם אני חושב המפתח, לא רק בספורט, בכלל בחיים. לפני שאני מתחיל, אני רוצה לספר לכם סיפור. לפני כ-15 שנים חזרתי לשחות אחרי הרבה מאוד שנים שלא הייתי במים. ומשהו כמו שבועיים אחרי שחזרתי לשחות, במפתיע הוזמנתי להשתתף במסחה של צליחת הכנרת לאורך, זה 21 קילומטר. את המסחה הזה ארגנה העמותה לרון ארד, שמאוד חשוב להם לשמור את הסיפור העצוב שלו במודעות. והתכוננו אליו במשך חודשים מאוד ארוכים שחיין דרום אפריקאי ועדי פראג, לשעבר שחיין אולימפי והיה בקורס טייס עם רון ארד. ואנחנו היינו עוד כ-30 שחיינים שהיינו אמורים ללוות אותם לפרקים ולעלות על סירות הליווי. וזה מה שהתכוונתי. הייתי מאוד לא מאומן, עוד איזה 15 קילו יותר מהיום. ובבוקר מוקדם זינקנו והתחלנו לשחות, ואני זוכר שהשעתיים הראשונות היו פשוט נפלאות ונהניתי מכל רגע. ואז בשנייה אחת קיבלתי החלטה אידיוטית. לנסות ולהמשיך ולסיים את המסחה. עכשיו שתבינו, מדובר על 6.5 שעות של שחייה רצופה. כלומר, נשארו עוד 4.5 שעות לשחות, ואני מאוד לא מאומן.
תוך דקות התחלתי להבין את גודל הטעות האיומה שעשיתי. התחילו לי כאבים וסבל עד הקצה. אבל הקושי הוא הרבה יותר גדול, כי בזמן שאני סוחה וסובל, אני רואה בצדדים שלי את שאר השחיינים על הסירות, אוכלים ושותים מאושרים, וכל מה שאני צריך לעשות, לעצור, לעלות על הסירה, ובאותה שנייה הסתיים הסבל. אז התחלתי לנהל עם עצמי דיאלוגים מאוד מאוד קשים. למה אני צריך את זה ולמה אני עושה את זה לעצמי, והרי אני פוצע את עצמי, ויקחו לי חודשים מאוד ארוכים לשקם את עצמי. אנחנו עוד נחזור לסיפור הזה בסוף, ומה קרה שם, ואיך הוא הסתיים. לפני שאני ממשיך, אני רוצה להגיד תודה רבה לסיגלית, שהזמינה אותי, ותודה רבה לכם שאתם פה. אז בואו ונקפוץ למים. עם קבוצת הכדור מים שלו, שחיין מכונן, אחד מספורטאי המאסטר, הבכירים בעולם, קבלו את הסטודים! אז היום אני רוצה לדבר איתכם על איך עבודה מנטלית, שזה דבר נרכש לחלוטין, יכולה לשפר באופן משמעותי כל ביצוע שלנו, כל תוצאה, ומעבר לכל את התחושות שלנו. וגם אני אראה לכם שיש קורולציה מדהימה בין עולמות הספורט לבין העולמות האחרים, כל אחד במעגלי החיים שלו. אז אני שוחח איתכם על איך החיבור בין עבודה קשה לעבודה מנטלית יכול בעצם לייצר לנו דיאלוג בין המחשבות שלנו כדי להגיע לתוצאות הרבה יותר מדויקות ולהישגים הרבה יותר גבוהים. אנחנו מסוגלים להרבה יותר ממה שאנחנו מסוגלים, וזאת ממש ממש לא קלישה. זה לגמרי נכון. יש קשר ישיר בין המטרות שאנחנו מציבים לעצמנו ולתוצאות שאנחנו מגיעים אליהן. המחשבה שלנו מייצרת את המציאות שלנו. השפה, הדיבור שלנו, מייצר בסופו של דבר גם את התוצאות שלנו. אז לי קוראים טל סנונית, ואני במקור מקיבוץ נחורש, ומתגורר במושב חניאל, בעמק חפר. בעברי הייתי שחיין, אבל בעיקר שחקן כדור מים, ואני נחשב לספורטאי הקבוצתי עם הכי הרבה תארים במדינת ישראל, שזה אומר 13 גביעי המדינה, 18 אליפויות ברצף, מעולם לא הפסדתי אליפות בכל קבוצה שלא שיחקתי בה. לפני כ-4 שנים בחגיגות ה-70 למדינה, נבחרתי לאחד מ-70 הספורטאים המשפיעים ביותר בתולדות המדינה, ואני חייב להגיד שבשבילי זה כבוד מאוד גדול, ובפרט שהגעתי מענף כל כך קטן ונחבא אל הכלים כדור מים, שבארץ כמעט אף אחד לא שמע עליו. אבל גולת הכותרת של הקריירה הספורטיבית שלי, הייתי מקצוען 3 שנים בליגה האיטלקית בכדור מים, שנחשבת לאטרקטיבית ולטובה ביותר בעולם. זה חלום של כל שחקן כדור מים בעולם להיות חלק מזה, ורק מעטים מאוד מגיעים לזה. זה לא פחות מאשר להיות כדורסלן ב-NBA, רק בתנאים הרבה יותר קשים, כי זה כדור מים. זה אני עם הקבוצה האיטלקית, לפני 4 שנים, איפשהו למעלה מחייך אליכם. כמה מילים על הדבר הזה שנקרא כדור מים. זה משחק כדור מים בין שתי קבוצות, קרואטיה ואיטליה, מהרמות הגבוהות ביותר בעולם, אלה רמות שאני שיחקתי בהן. אומרים שכדור מים והוקי קרח אלה ענפי הספורט הקבוצתיים הקשים ביותר שיש. זה שילוב קטלני של הרבה מאוד מאמצים שונים ומגוונים, וכדי להצליח בטח ברמות הגבוהות צריכים ללמוד ולסגל הרבה מאוד כלים מנטליים, אחרת זה לא מספיק. משחק כדור מים לוקח בין שעה לשעה ורבע, תלוי כמה אקשן יש במים, צריך להיות שחיינים טובים, הרבה כוח, הרבה טכניקה, אבל בעצם הדבר הכי קשה בכדור מים, שאנחנו נמצאים כל המשחק בדופק מאוד מאוד גבוה, ועדיין צריכים להיות מאוד מאוד מרוכזים ומדויקים, ובשביל זה צריך הרבה כלים מנטליים. בגיל 10 התחלתי לשחות, הייתי ילד קטן, שמנמן, שחיין קטסטרופלי, כולם השיגו אותי, אבל ההתקדמות שלי הייתה מאוד מאוד מהירה. חלמתי על זה מגיל מאוד מאוד צעיר. חלמתי שאני רוצה להיות אלוף, ומהר מאוד גם חלמתי שאני רוצה להגיע
לליגה האיטלקית. זה היה כל כך הזוי, ודיברתי על זה בלי סוף, שאנשים אפילו בשביל הנימוס לא היו עוצרים להקשיב לי, היו ממשיכים הלאה, זה נשמע להם לא הגיוני. עבדתי קשה מאוד והתמדתי, זה אומר 365 ימים בשנה, התמודדתי עם הרבה מאוד קשיים, הצלחות, כישלונות, בעצם ויתרתי כמעט על כל דבר בחיים. אבל לא מספיק רק לעבוד קשה ולחלום, אני בחרתי לעצמי מטרות שגרמו לי סיפוק. כלומר, מאוד אהבתי את מה שעשיתי. ואני חושב שזה אחד הדברים החשובים ביותר, כי הרי כל תהליך שאנחנו עושים בחיים, הוא לא פשוט, הוא לוקח הרבה מאוד זמן, והוא סיזיפי, והוא מורכב, ואם אנחנו לא אוהבים את מה שאנחנו עושים, אז גם מאוד מאוד קשה להתמיד, ועוד יותר קשה בסופו של יום להצליח. אליפות אחרי אליפות עם הקבוצה שלי עם גבעת חיים, הרבה מאוד טורנירים עם נבחרת ישראל בעולם. זה אני הייתי פעם יותר חזק מהיום. אבל כל הזמן כיוונתי שאני רוצה להגיע לאיטליה. ושתי השאלות, בעצם שאלה אחת בעצם, ששאלו אותי הכי הרבה בחיים שלי, אלפי פעמים עד היום, איך בעצם הצלחתי לנפץ את תקרת הזכוכית, ולהגיע לליגה האיטלקית שמעטים מאוד בעולם בכלל מגיעים לשם. ואני תמיד אומר שבגדול זה היה שילוב של שני דברים. הדבר הראשון, אני בחרתי והצבתי לעצמי מטרות מאוד מאוד גבוהות, זה בכלל ככה השקפת עולמי בכל דבר שאני נוגע בו בחיים, הרבה מעבר לספורט. תכוון לכוכבים, תיפול על הגג. ככה אני מאמין. וזה עובד, ההצבה של המטרות הגבוהות. הדבר השני, לא הפסקתי לדבר על זה. דיבור חיצוני ופנימי. ואחד הדברים, אני חושב, הכי מורכבים וקשים בתהליכי החיים, שהם לוקחים הרבה מאוד זמן, איך אנחנו כל הזמן מייצרים לעצמנו מוטיבציה. יום אחרי יום, חודש אחרי חודש, שנה אחרי שנה. זה לא פשוט. איך כל הזמן מוטיבציה שתדחוף אותנו קדימה. ושואלים אותי, בעיקר בחברות הייטק שאני מרצה, אז מה השורה התחתונה, מה הנוסחה למוטיבציה? ואני תמיד עונה אותה התשובה, אין נוסחה אחת. כי כל אחד מאיתנו הרי יש לו מבנה אישיות שונה לחלוטין, וכל אחד מאיתנו יש לו כפתורי הפעלה שונים, ודברים שממריצים אותו בצורה שונה. מה שדחף אותי, וגם היום, זה בעצם הדיבור החיצוני שדיברתי עם אנשים, על המטרות שלי ועל החלומות והדיבור הפנימי. והדיבור החיצוני והפנימי הזה כל הזמן יצר אצלי מחויבות מאוד מאוד גדולה שלי כלפי עצמי ודחף ודוחף אותי כל הזמן קדימה. ויום אחד נוצרה לי ההזדמנות להגיע לאיטליה. הגיע איזשהו טלפון מאיזה שופט איטלקי לארץ ואמר שהוא זוכר את השם שלי, הוא לא זכר. שיש איזה ישראלי שמצטיין בחוץ לארץ ותמיד רוצה להגיע לאיטליה. וסיפר שקבוצה איטלקית שעלתה מהליגה השנייה לליגה הראשונה בשבוע הבא מקיימים מבחנים לשחקן זר. וככה בעצם אחרי 20 שנה התחברו עבודה מאוד קשה וחלומות ושבוע אחרי זה נחתתי באיטליה. לשבוע הזה הגיעו עוד 8 שחקנים זרים ברמה מאוד מאוד גבוהה מכל העולם. היינו סך הכל 9 שחקנים והתחרנו על מקום אחד בקבוצה האיטלקית. זה היה שבוע כל כך קשה, אינטנסיבי וקשה ברמות שלא הכרתי לפני זה. אני זוכר שכל הזמן דמיינתי לעצמי בראש, שאני נמצא במבדקים לסיירת מטכ"ל או שייטת 13, עד כדי כך זה היה קשה. ואחרי שבוע חזרתי לארץ ויומיים אחרי זה קיבלתי הודעה מאוד משמחת שבחרו בי. אני אגיד לכם משהו בכנות. באותו שבוע היו שם מספר שחקנים שהתחרו מולי, שכמעט בכל פרמטר עלו עליי. פיזית בכדור מים אני נחשב יחסית קטן, היו שם חבר'ה של 1.90 מטר, 2 מטר, הרבה יותר חזקים ממני, הרבה יותר טכניים ממני, אבל בשני דברים אני עליתי על כולם. בכושר הגופני שזה דבר נרכש לחלוטין, ובעיקר במוטיבציה. ואת זה הצוות האיטלקי, הצוות איטלקי גדול שרשם ובחן אותנו על כל דבר, הם זיהו ולכן בחרו בי. ולמה אני מספר לכם את זה? כי זה מוכיח לנו, הרי כדי להצליח כל אחד במעגלי החיים שלו, צריכים להתקיים הרבה מאוד פרמטרים, כדי להגיע להצלחה.
והעניין הזה שנקרא כישרון, שכל כך הרבה אנשים משתמשים במילה הזאת כישרון, שגם על המילה כישרון, גם על המונח כישרון, אפשר להתווכח מהו כישרון, אבל בהגדרה הקלאסית, אני חושב שבתוך המכלול של הדברים, זה אולי 25% ואני אפילו לארג'. ודווקא אותם אנשים שיודעים להתמודד יותר, להיות יותר חזקים מנטלית, ולהתמודד עם מהמורות וקשיים, מגיעים למקומות הרבה יותר גבוהים, יותר מכל כישרון אחר. ואני חושב שאני דוגמה לא רעה לזה. אני לא חושב שאני מהכישרונים. על התקופה שלי באיטליה, אני יכול לספר לכם הרצאה נפרדת של שעתיים, אל תיבעלו, זה לא יקרה פה היום. ללא ספק, זאת הייתה התקופה המאתגרת ושנתנה לי הכי הרבה כלים בחיים שלי. נתנה לי את הכלים להתמודד עם כל קושי ומאמורה שמגיע בחיים, והרי הדברים האלה מגיעים. אבל נקודה אחת שהיא המשמעותית ביותר בכל התקופה שלי באיטליה, שאותה אני רוצה לשתף אתכם, ועכשיו יש לי בקשה לא פשוטה ממכם, תנסו לתאר את הסיטואציה הבאה. אני מגיע לאיטליה לפני כ-35 שנה. אני לא מדבר מילה באיטלקית, והאיטלקים לא מדברים מילה באנגלית. אין אינטרנט, כלומר, אין וואטסאפ, אין רשתות חברתיות, אין טלפון סלולרי, זה הזוי, אבל לא היה. כלומר, אפס תקשורת. ואני יודע שאני חייב מהיום הראשון להיות במיטבי ולהצטיין, כי זה מקצוענות ובפרט באיטליה, ואם לא, מהר מאוד שולחים אותי בחזרה לארץ. והלחץ הזה יושב בראש, הוא לחץ איום ונורא. הקשיים היו בדברים הפשוטים ביותר היומיומיים, אבל בעיקר לא הבנתי את ההוראות של המאמן. רציתי שהאיטלקים ימסרו לי כדור, לא ידעתי איך לבקש. ואז מה קרה לי? מעבר לזה שאני אומר עוד יומיים אני חוזר לארץ, הפכתי להיות מאוד מאוד עצוב. אני אספר לכם אפילו משהו מאוד אישי, אני לא מתבייש. השתלטו עליי פחדים וחרדות, עד כדי כך. וברור לכם שבסיטואציה כזאת שאני עם פחדים וחרדות, לא רק שאי אפשר לשחק כדור מים ולהצטיין, אי אפשר לנשום. לא נכנס אוויר, עד כדי כך. ואז אחרי יומיים שלושה קיבלתי החלטה דרמטית. פתחתי את המילון שהבאתי מהארץ ולמדתי שתי מילים יחידות שידעתי באיטלקית מהמילון, נונה פרובלמה. נונה פרובלמה זה no problem, אין בעיה. אז קיבלתי החלטה שכל פעם שהאיטלקים מסתכלים לכיוון שלי, דבר ראשון אני מחייך אליהם ומיד אני אומר להם נונה פרובלמה, נונה פרובלמה, נונה פרובלמה. ובזה מה עשיתי? אני שידרתי להם הרבה מאוד אופטימיות, אבל בעיקר נחישות שהכל יהיה בסדר. הדבר השני שעשיתי, התחלתי להגיד לעצמי בלב, כמו מנטרה, מאות פעמים ביום, כמו טוקי, אין בעיה, אין בעיה. ככה כל היום אני אומר לעצמי ולאיטלקים. עכשיו, עצם זה שכל היום אני אומר לאיטלקים ולעצמי אין בעיה, ברור לכם שהקשיים והבעיות נשארו אותם קשיים ואותם בעיות. אבל, וזה אבל הגדול, תוך ימים ספורים, האנרגיות שלי והתחושות שלי הפכו להיות מאוד מאוד חיוביות, וההתאקלמות שלי הייתה מאוד מאוד מהירה וטובה, הן במישור המקצועי, אבל לא פחות חשוב, גם ברמה החברתית. שזה אחד הדברים המאוד, אולי אפילו יותר חשובים מהצד המקצועי, כי אם אין לנו תקשורת חיובית, אז קשה מאוד, ותמיד יש הרבה קשיים. אז התאקלמתי ומאוד הצלחתי, ואחרי חצי שנה, אמא שלי הגיעה ל... תבקר אותי, ושאני מדבר על אמא שלי, אני תמיד מאוד מתרגש. אז תסלחו לי, אמא שלי גם היא פה. ואולי חלקכם שמעתם את השם שלה, איזה שניים, שלושה, קוראים לה מיכל סנונית. היא גם כתבה ספר שנקרא ציפור הנפש, שנמכר בכמה עותקים. אז אמא שלי הגיעה לבקר אותי. ואני עומד ומדבר עם השכנה כבר איטלקית שוטפת. אמא שלי, אני זוכר, מסתכלת פעורת פה, ופתאום דמעות. ואמרתי לה, אני אומר, מסתכל על אמא שלי, ואני אומר לה, אמא, מה את עושה? מה את עושה? מה? ואז היא סיפרה לי סיפור שלא ידעתי. שבבית ספר, לא הייתי מהתלמידים המסתיינים, הייתי כל היום בבריכה, הבחנו אותי עם דיסלקציה מאוד קשה, ובפרט דיסלקציה לשפות. אני לא ידעתי על זה. והנה, אחרי חצי שנה, אני מדבר איטלקית שוטפת. אז קודם כל, טוב שלא ידעתי על האבחון הזה, כי אולי הייתי משתכנע.
אבל זה בעיקר מוכיח לנו כמה פעמים, או כל כך הרבה פעמים שאנחנו מכירים מישהו וישר שמים עליו סטיגמות שליליות וגם חיוביות, ועובר קצת זמן ופתאום אנחנו רואים שהמציאות שונה לחלוטין. אז טוב שלא ידעתי על הסיפור, וחצי שנה דיברתי איטלקית שוטפת. ואחרי 3 שנים מאוד מוצלחות, החלטתי שאני חוזר לארץ, כבר התגעגעתי למשפחה, לחברים, למדינה, אז חזרתי לארץ, אפוף תהילה ותקשורת, הכל בפרופורציות, זה כדור מים, ולא תאמינו מה קרה. 2-3 אחרי שחזרתי, קראו לי לקבוצה שלי המאמן והמנהל בגבעת חיים, מסיבות שלא קשורות לספורט, והודיעו לי שמעיפים אותי מהקבוצה. באותו רגע, חרב עליי עולמי, פרצתי בבכי, בכלל, אני ביבשה, במים אני די קשוח, ביבשה קצת יותר רגיש, אז חרב עליי עולמי, שבוע לא הפסקתי לבכות, ובאותם דקות החלטתי שזהו, אני פורש מכדור מים ובחיים לא רוצה לראות אפילו בריכה. ואחרי שבוע קיבלתי טלפון מאוד מפתיע, מהיריבים הכי גדולים של גבעת חיים, מכבי קריית אונו, שהציעו לי להצטרף אליהם, לקח לי בדיוק דקה לחזור מהפרישה שלי, כי זה דבר שגם עשיתי טוב וגם נורא אהבתי. אז יצאתי להרפתקה חדשה והגעתי לקריית אונו. עכשיו, לכאורה, זה עוד מעבר של ספורטאים מקבוצה לקבוצה, זה קורה יום יום, אבל בארץ נוצר בז תקשורתי מטורף סביב המעבר שלי, כתבות ענק בטלוויזיה, אין סוף כתבות בעיתונות, זאת אחת מהכתבות שהמשילו את המעבר שלי מהפועל למכבי, כאילו שדורון ג'אמצ'י, שימון מזרחי ושמלוק מהדמויות הכי מפורסמות ומזוהות של מכבי תל אביב בכדורסל, היו עוברים להפועל. אז אחרי שבוע אני מגיע לקריית אונו, לאויבים הכי גדולים, היינו אויבים אחד של השני, ולזכותם הם הבינו סוף כל סוף, הם נתנו בי אמון. והם הבינו שמוכרחים לעשות שינוי. כי כל כך הרבה שנים הם חזרו על אותם פעולות וציפו כל פעם לתוצאות שונות, אבל זה לא עבד. הם חזרו על אותם פעולות וקבוע הפסידו. קבוע היו מגיעים לגמר והם מפסידים. אז פעם ראשונה הם הבינו שכדאי לנסות לעשות איזה שהם פעולות שונות. ומהר מאוד זיהיתי שהבעיה הכי גדולה בקבוצה הזאת הייתה, כל אחד עשה מה שהוא רצה. לא הייתה הגדרת תפקידים, וזה אחד הדברים הבעייתיים ביותר בכל ארגון, בכל קבוצה של אנשים, לא רק בספורט, בצבא, משטרה, אקדמיה, בביזנס, בכל קבוצת אנשים. כשאין הגדרת תפקידים מלמטה עד למעלה, זה לא משנה, כולנו שווים. אבל כשאין הגדרת תפקידים ולא כל אחד יודע מה המצופה ממנו, אין עבודת צוות. וכשאין עבודת צוות, אחד ועוד אחד, זה אפילו לא 2, זה מינוס. אבל כשיש עבודת צוות, 1+1 זה 3 ו-4 וגם יותר, ופתאום קורים דברים נפלאים. אז בסוף אותה עונה הגענו למשחק האליפות, והיסטוריה קריית אונו פעם ראשונה אלופים. בהמשך עוד 3 אליפויות, ובגיל 35, די, פרשתי, כבר הייתי עייף ופצוע בכתפיים, מספיק. עברו 25 שנה ביף. בשנים האחרונות, גיליתי עולם חדש ומופלא של שחייה במים פתוחים, כלומר שחייה בים. עולם של מאוד תחרותי, מאוד מאתגר, אבל בעיקר מכריח אותנו לדעת לקבל החלטות תחת לחץ בתנאים משתנים. אני משתדל להיות מקצוען, אז אני מכין לעצמי טקטיקה ואסטרטגיה ולומד את ה... גלים וזרמים ומתחילה התחרות, זה לוקח 2 דקות והכל משתבש. וזה בעצם מכריח מי שרוצה ליהנות אבל גם להיות יותר תחרותי, להיות מודע לזה ולאמן את המוח, ואפשר לאמן את המוח, יש הרבה טכניקות, לדעת לקבל החלטות תחת לחץ בתנאים משתנים. אני רץ קדימה כי אין לנו הרבה זמן, ואני רוצה לספר לכם על עוד אירוע מאוד מעניין שהיה לי באחת מהתחרויות שחייה. אז קודם כל זה אני, הקרוב אליכם, באחת מהתחרויות שחייה. זה קצב שאני שוחה בו 10 קילומטר.
אז השתתפתי לפני כ-4 שנים בתחרות שחייה, והתחילה התחרות, והרגשתי נפלא, והייתי בקבוצה שהובילה את התחרות, ואמרתי לעצמי, בזמן שאני שוחה, זה היום שלי, הכל מתחבר, אני לא יכול לנצח את התחרות. אז שחינו, זו תחושה נפלאה, שוחים ושוחים, ואחרי 5 קילומטר באמצע הדרך, פתאום בשנייה אחת, אני מרגיש שעליתי על משהו ענק וצריבה אדירה בעיניים ובפרצוף, ואני מבין שעליתי על מדוזה, ובבת אחת יש לי קביעה איומה על הפנים ועל הכתף. כאב איום ונורא, הורדתי את הקצב, טעיתי בניווט, אבל הכי נורא, החבר'ה שהייתי איתם והובלנו את התחרות בורחים לי. ואז התחלתי בטכניקה מנטלית שאני משתמש בה להתמודד עם הכאב. מילה אחת רגע על הכאב. אני מת על הרגעים האלה שמאוד מאוד כואב. מצפה להם ומאוד אוהב אותם. רגע, אל תיבלו, אני לא מזוכיסט. אז למה אני בכל זאת כל כך אוהב שכואב? כי אלה רגעים הרי שמגיע לכולם, כל אחד שנמצא בתהליך שהוא יותר ארוך, הרי תמיד מתישהו מנטלית או פיזית מאוד מאוד קשה לו וכואב לו, אין אחד שלא מגיע למקומות האלה. אז יש לי את הכלים להתמודד עם הכאב הזה, ולכן זה יתרון, כי רוב המתחרים שלי מתפרקים שם. אז התחלתי לשכנע את עצמי בדיבור פנימי, כמה שאני אוהב את הכאב, אני מחבק אותו והוא נעים, זה מדהים כי זה עובד. והכאב הופך להיות הרבה יותר נסבל, וחזרתי לעצמי והגברתי קצב, וחזרתי להיות בקבוצה שמובילה את התחרות, ואז בהם 3 קילומטר מהסוף הגיעה ההפתעה השנייה הרבה יותר קשה. תוך דקות הרגשתי שאני מחוסל גמור, אני עם סחרחורת, בחילה, התייבשתי. ואני צריך לצאת החוצה כי אני מסכן את עצמי. אבל היצר התחרותי שבי אומר להמשיך. אבל אני מחוסל. ואז התחלתי להשתמש בטכניקה מנטלית שאני קורא לה מה יצא לי מזה. ובאותם רגעים מה קורה לי? מה שכולם מכירים פה. משתלטות עליי מחשבות מאוד מאוד קשות, שאני אפס, אני לוזר, אני כישלון, בחיים לא מתחרה יותר. הרי אין אחד שלא מכיר את זה, רבנו עם בן, בת הזוג, אמר, ילד מרגיש לא טוב, פיתרו אותנו מהעבודה, משהו לא מצליח, ומשתלטות עלינו מחשבות קשות. אז אני דוחף לעצמי למוח מחשבה מגבילה שאני קורא לה מה יצא לי מזה. והכוונה, איזה ערכים מוספים יהיו לי אם אני אתגבר על הקושי הגדול הזה, אני אגיע לחוף, ימחאו לי כפיים, זה אינפנטילי, אבל כל ספורטאי אוהב את זה גם אני. אני אזכה בגביע מפלסטיק 5 שקלים הוא שווה. אבל בעיקר אני אצליח לנצח את השדים ואת האתגר הגדול. אבל עדיין אני גמור, ואז אני נזכר בדבר נוסף. כל תחרות, מגיל 2-3, הילדים שלי מחכים לי על קו המים, בעיקר הילד שלי. ובמטרים האחרונים שאני מסיים את התחרות, הילד שלי אהוב ליבי, גלי, מתרומה מעל המים, ונותן צעקה קדימה אבא, ורציתי את המטרים האחרונים. ולאכזב את הילדים שלי זה לא אופציה, זה תמיד נמצא שם ונותן לי אקסטרה מוטיבציה. אז החלטתי שאני ממשיך, ועדיין אני גמור. ואז התחלתי להשתמש בטכניקה מנטלית נוספת, שאני משתמש בה במצבי חירום. הנה, אני מגלה לכם את כל הסודות. ובטכניקה הזאת, מה שאני עושה, אני מתחיל לתת לעצמי פקודות מהראש של הגוף, שבדרך כלל אין צורך, כי כל הפעולות היומיומיות, הכל על אוטומט. אבל כשאנחנו על הקצה, אנחנו יוצאים מהאוטומט. אז התחלתי לתת לעצמי פקודות, טל, תנשום, יותר מהר, לא כואב, קדימה. וזה עבד. נוצר חיבור מדהים, מוחשי, בין הראש לגוף, בין המנטלי לפיזי. וחזרה לי האנרגיה והצלחתי לסיים את התחרות, אפילו במקום הראשון, זה הילד שלי גלי, ככה הוא מחכה לי כל תחרות, והבת האהובה שלי לקר. אני רוצה לסיים לכם את סיפור הכנרת. אז אני מניח שכבר טיפ טיפה הכרתם אותי, ואמרתי לעצמי שאני, למרות שהגוף לא תפקד אלא רק הראש, אמרתי שאני חייב לסיים את המסחה הזה, כי אם אני לא אסיים אני לא אסלח לעצמי. ובחיים יש לנו, שקשה לנו, תמיד שתי אופציות ושתיהן מתגמלות. האופציה הראשונה שקשה להפסיק, יש תגמול מיידי, לא קשה, פחות קשה, לא כואב. אבל אני בדרך כלל בוחר באופציה השנייה להמשיך ולהתמודד כי זה שווה את הכל. וזה מרגיל גם את המוח שלנו קבוע כשקשה להמשיך, ואז בפעמים הבאות שקשה כבר טיפה יותר קל. אז סיימתי את המסחה בשארית כוחותיי והייתי המאושר באדם, ובעצם הוכחתי לעצמי פעם נוספת שהיכולות שלנו הן הרבה הרבה יותר מעבר למה שאנחנו בכלל מאמינים.
עבודה קשה בלי קיצורי דרך. אין קיצורי דרך בחיים, זה לא יעזור. בחירה בעבודה שגורמת לנו סיפוק, כמה חשוב לאהוב את מה שאנחנו עושים. להציב תמיד מטרות גבוהות. אל תפחדו להציב לעצמכם מטרות גבוהות. וזה עובד. מי שמציב מטרות נמוכות זה גם עובד, אז כל אחד באמת שיבחר לעצמו איפה הוא רוצה להיות. לא להפסיק לדבר על החלומות. אחד הדברים הנפלאים והמקסימים בחיים זה לחלום חלומות, וחלומות לעתים מתגשמים. למרות הקשיים אפשר לתכנת את המוח לטובתנו. המוח הוא עוד שריר, כמו כל דבר אחר, ואפשר לאמן אותו ולתכנת אותו, ומגיעים למקומות מאוד מאוד מעניינים. אבל הדבר הכי חשוב, אני חושב, זה השילוב שבין עבודה פיזית לעבודה מנטלית במקביל, וזה הבסיס להצלחה שלנו, ומעל הכל לסיפוק האישי שלנו. אני רוצה להגיד לכם שהיה לי לעונג מאוד גדול, ותודה רבה לכם על ההקשבה. האחרון של הערב שמתחלק לשניים. למי שירצה, יש לכם אפשרות ללכת לבריכה לשחייה הלילית, אבל מחכה כאן נירה רבינוביץ' מבחירי המדריכים של צ'יקונג. אנחנו נתרגל את זה בצד השני של האולם, אז אתם מוזמנים לעבור לשם. בבקשה, זאת נירה רבינוביץ', כמו שאמרתי לכם.